טוב, בוגרי מחזור א' של תוכנית מסעות דעת, הורים, משפחה, חברות וחברים, מרצות ומרצי התוכנית, ערב טוב גם למחזור ב' של התוכנית, ותודה רבה להילה גונן ותומר שיינפלד, בוגרי התוכנית. כי עוד אאמין גם באדם, גם ברוחו רוח עז, זה המוטו משירו של טשרניחובסקי שמופיע על התעודות שיקבלו הבוגרים כאן הערב. ביסודה של תוכנית מסעות דעת, כמו ביסודם של דברים רבים אחרים שאנחנו עושים כאן במכון, עומדת אמונה. אנחנו מאמינים שאפשר וצריך להבין. אנחנו מאמינים שאפשר להבין בדרכים שונות. אנחנו מאמינים שצריך חזון ורעיונות, ואנחנו מאמינים שהרעיונות הללו צומחים מהקרקע וצריכים גם לחזור אל עולם המעשה. אנחנו מאמינים ברוחן העזה של נשים וגברים, ואנחנו מאמינים שאפשר לשנות, שאפשר להשתנות, ושיש תמיד מקום לבחירות מוסריות.
שצריך לשאול שאלות על העולם בו אנו חיים ועל החברה סביבנו, שצריך לפעמים או הרבה פעמים להתקומם, שצריך ללמוד לחיות גם עם מורכבויות וסתירות. אנחנו מאמינים בכך שנולדנו לחיות בשוויון, אלו עם אלו, לאומים, חברות ויחידים. אנחנו מאמינים בכם, אנשים צעירים בראשית המאה ה-21, שרוצים לצמוח ולהיות הדור הבא של המנהיגות האינטלקטואלית. עם האמונה הזאת יצאנו לדרך לפני כשנתיים, ובנינו מאפס תוכנית שהיה מאחורי החזון, הרבה תקווה ועוד יותר מכך חששות. לא ידענו איך מלמדים צעירים וצעירות היום להיות אזרחים חושבים ופעילים בעולם. לא היינו בטוחים איך בונים תפיסה ביקורתית כלפי המציאות בלי לשמוט את הקרקע לחלוטין. והיינו מאוד מאוססים לגבי האופן בו יצליחו יחד ללמוד, ולעומק אנשים מרקעים והקשרים שונים כל כך. במהלך השנה למדנו איתכם בוגרים יקרים לא רק על האפשרויות האישיות הגדולות הגלומות בלימוד לשמו או בשיחה על לותר או על וילות בג'ונגל או על תפיסות של חירות ועל צדק או על ובר, כבר אמרנו, למדנו יחד איתכם את אחד השיעורים החשובים ביותר שלמדנו פה במכון, והוא מה קורה כש15 חבר'ה חכמים וסקרנים מוכנים להקשיב זה לזו, ללמוד לעומק זה מעולמו של זה, וכל זה תוך שאלות והתבוננות יחד על האתגרים החברתיים, הפוליטיים והתרבותיים שסביבם. למדנו מה קורה לרעיונות ולעולם כשהם נפגשים בתוך שיחה של אנשים באמת שונים. מה הפוטנציאל המחשבתי שנושא בתוכו המפגש הזה, ומה הוא יכול להצמיח לכם כיחידים, ויותר מכך לנו כחברה. לינה, יוסף, צחי, אלמה, שחר, הדס, יסמין, אופק, יותם, חן, אליעזר, אלעד, הילה, ירדן ותומר, לימדתם אותנו גם להאמין ברעות, בחברות, וביכולתה, במילים של צ'רניחובסקי, לפתוח את האפשרות לחוש עושר ולהבין כאב. לאורך השנה שמעתם מאיתנו הרבה את מטאפורת הילד הבכור שאיתו מתרגשים מאוד, או הילדה הבכורה שאיתה מתרגשים מאוד, אבל גם לומדים תוך כדי תנועה ועושים גם קצת טעויות. אז הייתם ילדות וילדים בכורים נפלאים, נתתם לנו לטעות לפעמים, אבל גם החזרתם אהבה והפגנתם רוב הזמן הרבה אחריות ורצינות. לגידולכם חברו כאן רבים במכון ון ליר, ואני מודה מקרוב לכולם. אזכיר ועודה בקצרה רק לכמה שבלעדיהם זה לא היה קורה כך. ראשית לפרופסור שי לוי, שחלם והאמין וחשב ותמך ואפשר להגשים. ולשימון אלון, מנכ"ל המכון, שבנה באהבה תשתיות מעולות ונתן לרוח לפרוח. תודה מקרב לב למרצי התוכנית, מובילי הסמינרים שנמצאים חלקם איתנו גם פה עכשיו, פרופסור יהודה שנהב, שער רבני, פרופסור רות גביזון ופרופסור ניסי מזרחי, שהיו שם איתנו מההתחלה, בהרבה תשומת לב וחשיבה ונכונות לפתיחות ולחדשנות. תודה גם לפרופסור רות הכהן שמלווה את החשיבה על התוכנית מקרוב ומשקיעה בכך הרבה מאמצים. כמובן לצוות התוכנית, דוקטור אדם קלינרון שבחוכמה, מסירות ורוח נפלאה הוביל את הניהול האקדמי על כל שלביו, ולמי שבלעדיה כלום לא היה קורה כך, שירה וולפנסון ברוק, האחת והיחידה. תודה מקרב לב לשלושת החונכים הנהדרים, לואי ותד, אמיר אייזנמן וגלעד רובינשטיין, על עבודה מעולה, מסורה ומקצועית מעין כמוה. זו זכות גדולה מאוד לעבוד עם צוות כזה. אני מזמינה את פרופסור שי לוי, ראש המכון, לומר כמה דברים. ערב טוב. יש בי התרגשות מסוימת, ויש בי אהבה גדולה. זה מה שאני מרגיש כרגע. אני ממש, זה אושר קטן. לסיים מחזור וגם התרגשות מפתיחה של מחזור חדש. אז במובן מסוים מסע הדעת מתקרב לקיצו ומיד מתחיל מחדש. תוכנית מסעות דעת היא אחת מגולות הכותרת, אם לא גולת הכותרת, של העבודה שלנו כאן במכון ון ליר בירושלים, והמחזור הראשון של התוכנית הוא מחזור שאנחנו מתגאים בו ושנכון להיום אין שני לו, אולי עד היום לא היה שני לו. אני רוצה להתחיל בסיפור שתבינו אולי את ההקשר שלו בעוד שתי דקות, אבל הסיפור הוא סיפור שמלמדים בקורס, או לפחות שלימדו בקורס לפסיכולוגיה קוגניטיבית בשנה א'. זה סיפור על שבט שחי בג'ונגלים, ו
בסביבה שיש בה אינסוף, אינספור עצים, ושבעצם בשום רגע נתון אנשי השבט לא יכולים לראות למרחק של יותר מחמישה, עשרה מטרים בלי שהראייה שלהם נחסמת על ידי עץ. והחוקרים הפסיכולוגיים שבאו לחקור את השבט הזה הוציאו את אחד מבני השבט מחוץ ליער והראו לו מרחוק קרנף. איש השבט אמר, כן, זה זבוב, כי מרחוק הקרנף כמובן נראה קטן. ואז ככל שהתקרבו כך גדלה התדמה של איש השבט, והחוקר אומר, אתה רואה שזה היה קרנף? אז הוא אומר, לא, זה היה זבוב שהפך לקרנף. זאת הפרספקטיבה של אותו אדם. אני אחזור לסיפור מיד, אבל אני רוצה לומר באיזה אופן התוכנית מבטאת באופן מובהק את המטרות של מכון ון ליר, ואולי בראש ובראשונה את האמונה שלנו, שיוכי דיברה עליה, בכוח של רעיונות לשנות עולם. אנחנו באמת מאמינים בזה, למרות שהאמונה הזאת יש ביומרה לא מעטה. ברור למשל שהקונפליקט היהודי-ערבי בארץ הזאת לא יכול להיפטר רק באמצעות רעיונות חדשים. אבל ברור באותה מידה, אני חושב, שאם יש פתרון, אז הוא מקורו והאפשרויות שלו הם גם נטועות ברעיונות חדשים. למשל, במחשבה חדשה על המקום של ישראל בתוך כחלק מהמזרח התיכון, או המחשבה שיהודה שנהב שערבני שנמצא פה מפתח, פרופסור יהודה שנהב שערבני מפתח, על התפקיד והחשיבות של ערבית גם ליהודים, גם כשפת מורשת של חלק מהיהודים כאן בארץ, גם כשפה משותפת במרחב. ברור שהמתחים בתוך החברה היהודית ובכלל בין דתיים וחילונים לא ייפטרו רק באמצעות רעיונות, אבל ברור שהאופן שבו אנחנו מבינים את המתחים האלה, למשל באמצעות המושג של הדתה, אינם מדויקים ואינם משקפים בדיוק את כל מה שקורה בחברה שבה תהליכים של הדתה וחילון, כמו שדוקטור יוכי פישר מראה, מתרחשים במקביל כל הזמן בעת ובעונה אחת. ברור שהבדלים כלכליים ואי שוויון חברתי הוא לא רק בעיה של רעיונות, אבל גם ברור שאם רוצים לחשוב אחרת על הכלכלה שלנו, מעבר לכלכלת אי שוויון, מעבר אולי למגמות מסוימות של ניאו-ליברליזם, אנחנו צריכים רעיונות חדשים. וכך אפשר עוד להמשיך. אנחנו באמת מאמינים שרעיונות לרעיונות עשוי להיות תפקיד מכריע בחיים שלנו. היומרה הזאת היא מזכירה את הסיפור של רבי בונים, שאמר לאחד מתלמידיו שצריך תמיד שיהיו לך שני פתקים, שני כיסים ושני פתקים פתק בכל כיס. בכיס הימני צריך להיות פתק שכתוב עליו בשבילי נברא עולם. זה הפתק עם היומרה הכי גדולה, המחשבה שבכוח שלנו לשנות את העולם. בפתק אחר, בכיס אחר, הפסוק ואנוכי עפר ואפר, שהוא מלמד על הצניעות שלנו וההבנה שלנו שבסופו של דבר העולם הוא יותר גדול ממה שאנחנו יכולים. בתווך בין שני הקצוות האלה עומד רעיון מאוד פשוט שעליו מבוססת הרבה מהעבודה פה במכון, בוודאי עבודה במסעות דעת, והיא הרעיון של חינוך. הרעיון שהשינוי מתחיל בחינוך ובחינוך של דור צעיר. חינוך כמובן מתחיל בבית, וכאן אני רוצה לצטט קטע קטן ממכתב שכתב פרנץ קפקא, הסופר הידוע, לאביו. להתחתן, להקים משפחה, לקבל את הילדים שבאים, לתמוך בהם בעולם הלא בטוח הזה, ואולי להעניק להם כיוון כלשהו. זהו, כך אני משוכנע, המיטב שבני אדם יכולים להצליח בו בכלל. שרבים כל כך מצליחים בכך אינו ראיה נגדית כלל. ראשית, כה רבים אינם מצליחים, ושנית, אלה שאינם רבים אינם מצליחים, זה פשוט קורה להם. ולמרות שזה אינו המיטב, זה בכל זאת גדול מאוד ומכובד מאוד, בפרט שקשה להבחין בחדות בין להצליח לבין שזה קורה. בכל מקרה וככלות הכל, אין העניין באותו המיטב,
באותו המקסימום, כלל ועיקר, אלא רק בקירוב מרוחק אך מתקבל על הדעת. ככלות הכל אין זה הכרחי לאמרי, הישר למרכז השמש, אבל זה כן הכרחי לזחול לפינה פנויה על הארץ, למקום שבו השמש קורנת לעתים וניתן קצת להתחמם. זה קפקא. החינוך מתחיל בבית, אתם כאן רבים מכם עם המשפחות שלהם, אבל הוא לא נגמר בבית. ומבחינתנו אולי הדבר החשוב היה שאלת הפרספקטיבה. והסיפור על השבט האפריקאי, שהוא לא סיפור, הוא מחקר מדעי במקרה הזה, הוא בעצם סיפור על פרספקטיבה, ועל היכולת לראות דברים מפרספקטיבה, ולראות דברים מנקודות מבט שונות, בלי שהמקום שבו גדלנו והתחנכנו מפריע לנו וחוסם איתנו את האפשרות הזאת. לראות את העולם יותר מנקודת מבט אחת, אולי הייתה אחת המטרות החשובות של התוכנית, אבל בלי לוותר על נקודת המבט של כל אחד ואחד מאיתנו, שאינה דומה בהכרח לזו של רעהו. וניסינו לטפח את העניין הזה בכם. אני חושב לפעמים, אפרופו דברים שנשיא המדינה מדבר עליהם, על השבטים הרבים שמפלגים ומפצלים את החברה הישראלית, אני חושב על אנלוגיה שהייתה לבמבי שלג, ואני חושב שתופסת משהו מהייחודיות של התוכנית. במבי שלג אמרה שהחברה הישראלית, נכון גלעד, פיצה, החברה הישראלית דומה לפיצה, במובן שיש חתיכות שונות ומפולגות, אבל בקצוות של הפיצה, הקצוות מאוד קרובים אחד לשני. מסתכלים על החתכים, הם נפרדים, אבל בקצוות דווקא יש קרבה גדולה, ואני חושב שזה אחד הדברים שראינו בתוכנית, איך שאפשר לקחת אנשים שבאים באמת מעולמות שונים, ובסך הכל כולם מתוך החברה בישראל, ולראות איך גם אם אין משותף, אבל אפשר לדבר בצורה כנה ואמיתית, וגם ללמוד משהו על פרספקטיבות שונות. אז אני מודה על ההזדמנות שהייתה לנו להכיר אתכם, והחוויה החינוכית שהייתה לנו, ואני חושב שלמדנו ממנה הרבה. אני רוצה להודות למורי התוכנית, לפרופסור רות גביזון, פרופסור יהודה שנב שערבני, פרופסור ניסים מזרחי, שהצטרפו לתוכנית וליוו אותנו. תודה רבה למר שמעון אלון, מנכ"ל המכון. תודה לדוקטור יוכי פישר, לצידי בפרויקט הזה ובפרויקטים רבים אחרים. תודה מיוחדת אדם, לדוקטור אדם קלינורון. אדם לקח על עצמו במסירות עצומה את הפרויקט הזה, דאג לו וליווה אותו והוביל אותו בצורה יוצאת דופן, ואני רוצה רגע להודות לאדם במיוחד. ושירה שם למעלה בפינה צנועה ומצטנעת, שמזהה בעיות לפני שהן נולדות ופותרת אותן עוד לפני שמישהו בכלל שם לב. תודה רבה לחונכים, לחונכי התוכנית, לאמיר, ללוואי, לגלעד, שלשמחתי הרבה ממשיכים איתנו גם למחזור השני ומבטיחים גם המשכיות וגם את האיכות של החונכות. אני רוצה לשוב ולומר את מה שהבוגרים של השנה הזאת יודעים, וזה שמכון ון ליר הוא הבית שלכם. אנחנו מכירים אתכם, אנחנו יודעים איפה למצוא אתכם אם אנחנו צריכים, אבל אנחנו רוצים גם שאתם תיקחו ברצינות את ההזמנה הזאת לראות במכון ון ליר את הבית שלכם לעוד שנים רבות וארוכות, ובכל הזדמנות שיש לכם לדפוק על הדלת של אחד מאיתנו, להגיד שלום, להציץ, לבוא לאירועים ולהיות חלק מהקהילה. אנחנו גם נדאג לשמור איתכם על קשר, ולמחזור החדש אנחנו מאוד מצפים לעבודה איתכם, מקווים שזאת תהיה חוויה לא פחות מוצלחת ומלמדת. בהצלחה. טוב, אז בוגרות ובוגרים יקרים, ואני מקווה שכולם פה כבר עכשיו. כן, כמעט.
אז כמו כל דבר שעשינו השנה והיה ניסיוני, גם את אופי הטקס הזה היום ניסינו לבנות יחד איתכם. חשבנו על כל מיני אפשרויות, ואתם התעקשתם שתרצו שכל אחת ואחד מכם יעלה לבמה ויציג בחמש דקות משהו מתוך המסע האישי שהוא או היא עברו. אז האמת שמעבר לדאגה שלנו מאורך הטקס שהולך להיות, אנחנו מאוד גאים בהתעקשות שלכם לשתף היום את הקהל בדרך שעשיתם, למדתם להתעקש להשמיע את הקול האינטלקטואלי שלכם, וזה מעולה. עכשיו בואו נראה אתכם עושים את זה בחמש דקות, לא יותר. אז אני מזמינה את הדס, הראשונה היא הדס זזון דויטש. אפשר להתחיל עם דוד. טוב, אני אתחיל את השיחה שלי עם שתי שאלות לקהל. קרוב ל-95% מתאונות הדרכים נגרמות כתוצאה מטעויות אנוש. בהרמת יד, מי מוכן שרכב אוטונומי ינהג עבורו לעבודה? אוקיי, בערך 3/4 מהקהל. בהצעת התקציב לשנת 2019, הוצע כי משרד המשפטים יתוקצב בסכום של מעל ל-4.5 מיליארד שקלים בשנה. מי מוכן שלטובת הקלה בהוצאות משלם המיסים, מכונת משפט אוטונומית ששופטת על סמך ראיות ונתונים סטטיסטיים תקבע את גזר דינו? אוקיי, אני רואה כאן שלוש ידיים בקהל. אפשר לומר שזה פער מוזר בהרמות הידיים, יותר אנשים מוכנים להשתמש ברכב אוטונומי. מדובר בשתי מקרים בהם בינה מלאכותית מחליפה פעולה של הכרעה מוסרית אנושית. כאשר בשני המקרים הבינה המלאכותית מתעלה על האדם ברמת הדיוק והיעילות שלה, ובכל זאת יש פער בין שני המקרים. בדיוק בפער הזה הפרויקט שלי עוסק. התחלתי את הפרויקט עם רגשות מעורבים למכונות הבינה המלאכותית. הפריע לי השימוש בהן הממיר את העיסוק באדם כאינדיבידואל לעיסוק בו כחלק מרצף סטטיסטי. אבל יחד עם ההתנגדות האינטואיטיבית שלי עלתה בהסתייגות. סוף סוף האדם מצא טכנולוגיה בעלת יכולת למידה שעולה על שלו. סוף סוף אפשר לצמצם נזקים שנגרמים כתוצאה מטעויות אנוש. מטרת העבודה הייתה לנסות למצוא כלל שבאמצעותו יהיה אפשר לגשר על הפער הזה. אפיינתי את הפער כהתנגשות חזיתית בין שתי גישות מוסריות, הגישה המהותנית והגישה התוצאתנית. האוחזים בגישה המהותנית ככלל מתנגדים לשימוש בבינה המלאכותית כתחליף להכרעה מוסרית אנושית, ואילו האוחזים בגישה התוצאתנית תומכים בשימוש זה. הגישה המהותנית בוחנת מוסריות של פעולה בהתאם למניע שלה. כדי שפעולה תהיה מוסרית, היא צריכה לנבוע מתחושת מחויבות לפעולה. אם ביצעתי פעולה באופן אוטומטי או בלית ברירה, פעולה לא מקבלת ערך מוסרי. לפי גישה זו, לא ראוי להשתמש במכונות בינה מלאכותית, מפני שפועלות באופן אוטומטי, ולא מתוך כפיפות לצו מוסרי, בהתאם לכללים שהוזנו להן מראש. מנגד, הגישה התוצאתנית קובעת שערך של מוסרי של פעולה נקבע לפי התוצאה שלה. מעשה טוב הוא מעשה שמעלה את סך התועלת הכללית. לכן אפשר לומר שמדובר בגישה שמתייחסת לפרט לא כאינדיבידואל אלא כחלק מרצף סטטיסטי. התוצאתנים ככלל תומכים בשימוש הבינה המלאכותית בגלל שמביאה לתוצאות טובות יותר. האקדמיה מנסה להכריע ללא הצלחה בין שתי הגישות, אבל היא לא יוצאת מהמישור הפילוסופי למישור הפרקטי. איך אפשר להכריע מה יותר חשוב, המניע, התוצאה? אנו תוקעים אצבע במעין סכר שמאיים לפרוץ כל רגע. הטכנולוגיה תמשיך להתקדם גם בלי מענה ברמה הפילוסופית. אנחנו עלולים להתעורר למציאות שלא נדע איך ראוי להתמודד מולה. לדעתי, במקום לנסות להכריע מה הגישה הצודקת, אנחנו צריכים להכניס לסל השיקולים שלנו את האינטואיציה המוסרית שתגשר בין הגישות. כשנבחן האם ראוי להשתמש במכונות בינה מלאכותית, נבדוק האם בחוויה האנושית שלנו אנחנו מוכנים להיות חלק מרצף סטטיסטי. האם הדגש המרכזי בחוויה שלנו על ביצוע הפעולה או על התוצאה שהיא מניבה? אם הדגש הוא על הפעולה, ראוי לפעול בהתאם לגישה המהותנית ולהימנע משימוש בבינה מלאכותית. ואם הדגש הוא על התוצאה, נשתמש בגישה התוצאתנית. לפי קריאה זו, על מנת להכריע אם ראוי להשתמש בבינה מלאכותית במערכת המשפט, עלינו לאפיין את חוויית השיפוט. האם הדגש בה הוא על התוצאה או על הפעולה? בית המשפט אינו מקום ייצוגי, השופטים נבחרים בקפידה, קיימת חשיבות רבה לתהליך, לשקיפות ולהוגנות. במקרה הזה, האדם נותן דגש רב לתהליך ולא רק לתוצאה הסופית. לכן למרות שמכונות בינה מלאכותית עשויות להביא לייעול התהליך, יש לפעול לפי הגישה המהותנית ולדבוק במערכת משפט אנושית. לעומת זאת, בתחום הנהיגה הסיטואציה היא אחרת לחלוטין. האופן בו אדם מתנהל על הכביש שונה לחלוטין מהאופן בו הוא מתנהל מחוץ לו. בכביש נהגים נוטים להתבטא בצורה
שלא אופיינית לתקשורת היומיומית שלהם. כשאדם נכנס לרכב הוא מפעיל את יישומון הניווט ומזין את היד במטרה למצוא את הדרך המהירה ביותר להגיע אליו. לפי תיאור זה, הנהג לא נותן דגש לאופי הנהיגה, אלא לתוצאה שלה, ולכן ראוי לפעול בהתאם לגישה התוצאתנית ולאפשר נהיגה ברכב אוטונומי. אני קוראת להתבונן במחלוקת העתיקה בין מהותנות ותוצאתנות באופן שונה, על ידי מתן דגש לחוויה האנושית. במידה ואנו סומכים על האינטואיציה המוסרית של האדם, ראוי לאפשר או למנוע בהתאם אליה את השימוש בבינה מלאכותית. האתגר האמיתי הוא למצוא את דרך הביניים, אשר מחד לא תפגע בחוויית הצדק האנושית, ומאידך תתרום להתייעלות מערכות רבות בחיינו. לסיכום, אני רוצה להודות לפרופסור שי לוי, על שליווה אותי בפרויקט הזה עם סבלנות וקשב רב. תודה למכון ון ליר ולצוות התוכנית המדהים על תוכנית עשירה, עם המון גיוון, פתיחות ושיח מעמיק. זכיתי וזכינו. אלעד, אלעד גאטון. אהלן, מה נשמע? טוב, אז לי קוראים אלעד. אני הולך לדבר עכשיו על פרויקט שעשיתי בשנה האחרונה במסגרת המכון, בהנחיה של פרופסור ניסים מזרחי. הפרויקט זה בעצם ההדרה החברתית של הפריפריה, כפי שהמקור שלה בעצם זה באמצעות ההדרה של המעון התרבותי. אז לפני שנוכל להתחיל אני רוצה לדבר על כמה מושגי יסוד. קודם כל, כדי להבין מה זה הדרה חברתית של הפריפריה באמצעות המעון התרבותי, מסיבה מאוד הגיונית, זה כדי להבין מה זה בעצם הדרה חברתית של הפריפריה באמצעות המעון התרבותי, אנחנו צריכים רגע להבין מה זה פריפריה, מעון תרבותי והדרה חברתית. אז פריפריה, פריפריה זה בעצם מושג מאוד נפוץ בשיח הפוליטי והאקדמי, של פערים בין קבוצות שונות באוכלוסייה, ובמקרה לפריפריה יש הרבה ביטויים, חברתית, תקשורתית, גיאוגרפית. אני אתמקד בפריפריה חברתית, שזה יישובים מבוססים, יישובים שייכים למעמד סוציו-אקונומי נמוך, או יישובים שהוגדרו על ידי החלטת ממשלה כאזורים בעלי עדיפות לאומית. טוב, המושג השני שאני רוצה לדבר עליו זה בעצם הון תרבותי. הון תרבותי הוא בעצם מושג שהוגדר על ידי פייר בורדיה, והוא נוגע בעצם לשונות בחברה, בכל נוגע להישגים תרבותיים וחברתיים, והוא בעצם נותן כלים להתמודדות עם הסיטואציות החברתיות שבה אנחנו נתקלים, כאשר ברקעים מסוימים ייתנו כלים טובים יותר מאחרים. טוב, המושג האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה הדרה חברתית. מה זה הדרה חברתית? תהליך המונע מקבוצות ופרטים בחברה את המשאבים הדרושים להם לצורך השתתפות חברתית, כלכלית ופוליטית בחברה. בורדיה טוען שהדרה חברתית, הוא בונה פה מודל, והוא טוען הדרה חברתית נעשית במסגרת שתי דרכים, הדרה תרבותית נעשית, הדרה חברתית באמצעות הדרה תרבותית נעשית בשתי דרכים, הדרה מרכישה של הון תרבותי וקיום היררכיה תרבותית, ואני אדגים את שניהם על מדינת ישראל, על היחסים של פריפריה מרכז במדינת ישראל. דוב מעולה, הדרת הפריפריה מרכישת הון תרבותי, ייצוג יתר של תושבי הפריפריה במסלולים המקצועיים. מערכת החינוך הישראלית מאופיינת בחלוקה בין מסלול עיוני למסלול שהוא מקצועי, בעוד המסלול העיוני מאפשר רכישה של הון תרבותי בסיסי באמצעות מקצועות הספרות, ההיסטוריה וכולי, אז המסלול מאפשר רכישה של תעודת בגרות שמאפשרת כניסה לאקדמיה. המסלול הטכנולוגי מאפשר, הוא ממוקד מאוד למקצוע, ולעיתים רחוקות כן מתאפשר את הוצאת תעודת בגרות, אבל זה קורה מאוד מאוד לעיתים רחוקות. וניתן לראות קשר בין רקע חברתי של התלמיד לסיכוי שלו בעצם להגיע למסלול העיוני. במילים אחרות, תלמיד מהפריפריה ימצא את עצמו יותר במסלול המקצועי. הביטוי השני שאפשר לראות זה בעצם תת ייצוג באוניברסיטאות, ועוד השכבות החלשות רואות באקדמיה כלי לרכישה של הון כלכלי, השכבות החזקות יותר רואות באקדמיה כלי לרכישה של הון תרבותי. אולי עכשיו נדבר על הדבר השני שבורדיה מדבר עליו, שזה הדרת תרבות הפריפריה. אז הפריפריה מורכבת ברובה ממזרחים, ולכן אני אדגים את ההדרה של תרבות הפריפריה על ידי ההדרה של התרבות המזרחית. לפי מסקנת ועדת ביטון, שהוקמה בהוראת שר החינוך נפתלי בנט, היא בעצם עוסקת במצב הקיים בכל הנוגע לעיסוק בתרבות המזרחית במסגרת התוכנית לימודים. היא מגיעה בעצם לשתי מסקנות. המסקנה הראשונה היא בעצם להתקיים מחסור בהתייחסות לזהות מזרחית בתחומי ההיסטוריה, הספרות ובמקצועות נוספים בעצם שמספקים הון תרבותי. והדבר השני זה בעצם מאז 2005 הופסקה התמיכה של משרד החינוך במחקר בנושא תרבות מורשת יהדות המזרח, מה שהוביל לצמצום תקנים וסגירת מכוני מחקר.
יש לציין שהמצב השתפר טיפה מאז, עדיין יש עם זה טיפה בעיה. אני אדבר על הגורמים, ובזה אנחנו נסיים. גורמים זה קודם כל חוסר ושוויון להזדמנויות. בעוד יישובים מבוססים רואים את החשיבות בעצם בחינוך שהוא עיוני, יישובים שהם פחות מבוססים לא רואים בזה חשיבות ולכן מקצים לזה פחות תקציב, ואז הגיוני גם שתלמיד בפריפריה יגיע כי אין פשוט, יש פחות תקנים. הסללה במערכת החינוך, הסללה במערכת החינוך, מערכת החינוך בפריפריה היא נחשבת לפחות איכותית, ההוראה שם היא לא תמיד טובה והציפיות מהתלמידים הן הרבה פעמים נמוכות, כתוצאה מכך בעצם יש הישגים נמוכים, ועם ההישגים הנמוכים האלה התלמידים צריכים להגיע ולהתמודד עם תלמידים עם הישגים חזקים יותר מהמרכז. והגורם השלישי זה בעצם נכשלות של תושבי הפריפריה. בעצם כמו שאמרנו קודם, תושבי הפריפריה הם במצב כלכלי נמוך יחסית, ובגלל זה הם יעדיפו רכישה של מקצועות שיאפשרו בעצם און כלכלי על פני און תרבותי. זהו, זה היה בקצרה העבודה שלי. כל מי שירצה להעמיק בנושאים שהחבר'ה מדברים עליהם, אתם תקבלו את קובץ המסות שלהם בסוף ומוזמנים לקרוא יותר. שחר לוטן. אז שלום, אני שחר, ואני אדבר בדקות הקרובות על הצבר כעברי חילוני, דת אזרחית בארץ ישראל, בהנחייתה של יוחי. אז אני גם אשמח להתחיל בקצת סקרים ושיתוף הקהל, אז אני אשמח אם בהרמת יד תוכלו להגיד לי מי כאן מגדיר את עצמו כאדם דתי. תודה רבה. מי כציוני? מרתק. ומי כאדם מאמין? אני יודע שזה מורפי, אבל פשוט מאמין במשהו. נהדר. מי הרים את היד יותר מפעם אחת? גם מדהים לראות, יותר עם באוניברסיטה כשעברתי את זה. ובדקות הקרובות באמת אני אדבר על התחום האפור הזה, שקל להתבלבל בו בין אמונה לציונות, לדת, ובעצם מה עניין אותי בתוך זה. אבל לפני שאני אתחיל, בואו נדבר רגע על מה הופך דת מסורתית, הדת הרגילה כביכול, לדת. אז קודם כל יש את ההפרדה בין קודש לחול, בין הטהור לתמה. בכל דת יש מערכת סמלים, אמונות וטקסים. יש עיצוב אורח היום יום, ובעצם כל דת שואפת להקנות תוכן ומשמעות לקיום היחיד בחברה. ומהי דת אזרחית? בדומה לדת המסורתית, גם בה יש סמלים, אמונות ועקרונות קדושה קולקטיביים. היא איננה סותרת את האמונה הפרטית בדת המסורתית, והרבה פעמים היא ממשיכה שלה או באה במקביל אליה, אך ההבדל העיקרי הוא שבדת האזרחית אין ישות נשגבת כמקור המוחלט לאמונה, ותוקף הערכים נגזר מאיזשהו אידיאל ארצי וכאן בעולם הזה. האם הציונות היא דת אזרחית? את ההגדרות הנה לקחתי מהספר של עוז אלמוג, הצבר דיוקן, ואתם יכולים לראות אותם כאן, לא אכנס לכולם אחד אחד, אבל אני כן אשמח לתת מספר דוגמאות להראות כיצד לדעתי הציונות, במיוחד בראשית המאה ה-20 ותחילתה בארץ ישראל, כן היוותה איזשהו דגם של דת אזרחית כאן. נתחיל בניסוח רעיונות חברתיים במונחים דתיים. מצוות עשה, חיים בארץ ישראל, עבודה עברית, הגנה עצמית, לשון עברית, אלה היו המצוות והגדירו בעצם מה הנורמה של החלוצים כאן בארץ. שימוש בביטויים דתיים. בין אם זה גאולת הקרקע והארץ, ובין אם ממש במושג המקראי של קורבן וברית, וכאן תוכלו לקרוא את הציטוט מוועידת מפאי לאחר מאורעות תרפ"ט. דוגמה נוספת זה מיסוד אידאות באמצעות פולחן טקסי וסמלים. הדת המסורתית בעצם כיצד היא מפרידה בין קודש לחול, היא משתמשת בזמן, למשל בשבת ובחגים, במרחב, שיש מרחב קדוש ויש מרחב רגיל, ובתפיסה החושית שלנו, למשל תקיעה בשופר מבדילה בין זמן רגיל לזמן קדוש. כך גם הדת האזרחית בטקסי יום הזיכרון יש צפירה שמבהירה לנו שהרגע זה רגע קדוש שצריך להתייחד, ויש טקסים שהטקס המרכזי נעשה בהר הרצל שהוא בעצם המקום הקדוש ביותר בדת האזרחית הציונית, ופסיעה מהבסיס שלו ממוזיאון יד ושם לאורך בית הקברות לחללי צה"ל וחלקת הקבר של גדולי האומה עד בעצם לקבר של הרצל עצמו, חוזה המדינה, מספרת את סיפור הציונות יותר טוב מכל ספר. בנוסף, במילה, כמובן שהדת האזרחית הציונית הלאימה
מושגים וביטויים מהמסורת היהודית הרגילה, בין אם זה הכנסת, הדגל, מנורה, חגי ישראל וכדומה. מה הפואנטה? קצת בזווית אישית. אני במהלך הקורס, במיוחד בשיעורים של יוחי על חילון ודת ואמונה, ניסיתי להבין עם עצמי במה אני מאמין כאדם חילוני, האם אני מאמין בדברים ויש לי עקרונות אמונה שתמיד היו שקופים בעיניי, אבל הם שם ופשוט לא שמתי לב אליהם. ובהכנת העבודה הגעתי למסקנה האישית שלי, שלדעתי קשה עד בלתי אפשרי, לאדם אחד להחזיק באופן מלא בזהויות דתיות מרובות. בין אם זה דוגמאות שקל ללכת אליהן של הקצוות, שזה בין אם זרמים של חרדים קיצוניים בישראל, או המונח של ציוני ארצות הברית, יהודים שמגדירים עצמם ציונים בעולם. אבל קיוויתי שבמהלך הלימוד שלי, וכמובן העבודה תוך כדי השנה עם המכון, אני אצליח להבין קצת יותר איך הדת האזרחית בישראל, או בשם שלפעמים נותנים לה הממלכתיות, יכולה לשמש כקרקע לחיים משותפים כאן במדינה. תודה רבה. לינה עבדאללה. טוב, קוראים לי לינה. בחרתי לעבוד בנשירה במגזר הערבי. וקצת על הנשירה. נשירה זאת תופעה שבה תלמידים מפסיקים להגיע לבית הספר. ויש שני סוגים של נשירה, יש נשירה גלויה ויש נשירה סמויה. שבגלויה התלמיד פשוט מפסיק להגיע לבית הספר, בסמויה זה מתבטא בכל מיני תופעות של תלמיד פחות מגיע, לא משתף בכיתה, ואת התופעה הזאת פחות חקרו במדינה פה. שנייה. אז אני בחרתי את הפרויקט הזה מתוך ניסיון. אני גדלתי במשפחה גדולה, ושניים מהאחים שלי כאילו פשוט הגיעו למצב שהם פשוט נשרו, לא הגיעו לבית הספר. מה שאני זוכרת זה שכאילו לאף אחד לא אכפת, וזה קצת הפריע לי בקטע שלמה, כאילו למה הגענו למצב שאנשים שלי פשוט הפסיקו להגיע לבית הספר ואנשים קיבלו את זה בסדר. אז מתברר שבמדינת ישראל זה כאילו זה מודע, ומשרד החינוך מציג כל מיני תוכניות לעזור להילחם בתופעה הזאת, אבל כמה זה מוצלח, את זה גם חקרתי בעבודה שלי, והתברר שבאמת משרד החינוך הוא מטפל בבעיה אחרי שזה קורה, כאילו אם התלמיד נושר, אין לו תעודת בגרות, משהו, אז מביאים אותו, אומרים לו טוב, תבוא, אנחנו נעזור לך להגיע לזכאות בגרות וזהו. ויש היום גם עוד תוכניות שמנסים כאילו לטפל בסטודנטים ותלמידים שלא מגיעים או משהו, אבל האם זה מספיק? אני לא יודעת. מבחינתי הבעיה באמת מתחילה בגיל ממש צעיר, בגיל שבו תלמידים הם פשוט גדלים ואין להם חלומות, אין להם משהו שבין יגרום להם, טוב, לכו לבית הספר, תלמדו, לכו תעשו משהו, אני רוצה, לא יודעת מה לעשות בעתיד שלי, הם פשוט אין להם את זה. ובפרויקט שלי אני רציתי לעבוד, הכנתי פרויקט, אני עכשיו אתחיל לסיים אותי עם קבוצת תלמידים, שבו אנחנו נעבוד ביחד על חלומות של התלמידים, ועל איך באמת להגביר את המוטיבציה אצלם. היום בבוקר קמתי ונזכרתי במשהו באמת וצחקתי, כי נזכרתי בזה שפעם היה לי מורה ששאל אותנו מה החלום שלכם להיות בעתיד, או מה תרצו לעשות אחרי כמה שנים. והתחלנו לענות לו, אבל הסיבה שבאמת הוא שאל אותנו זאת הייתה מתוך, זה היה שיעור ראשון בעברית בתיכון, והוא רצה סתם שנדבר בעברית, כאילו לא באמת, לא הייתה שאלה באמת בכוונה מה אתם רוצים לעשות. ואז באמת אנחנו גדלים בחברה שבאמת לא כזה אכפת להם כמה אתם רוצים ללמוד, כמה לא, כאילו זה בדרך כלל זה מקובל. למרות שהיום שהתפיסה באמת השתנתה ואנשים יותר אכפת להם מהלימודים, וסתם כאילו כמה נתונים על הנשירה. הנשירה הכי גבוהה הזאת אצל הבדואים, ונשירה שם ממש מקובלת בקטע שרוצה ללכת לבית הספר לך, לא רוצה אז אל תלך. היום יש שיפור, יש שיפור לפי כל הנתונים, אבל עדיין כאילו התופעה קיימת, ויחסית למספר התלמידים זה לא שיפור באמת, זה מתישהו עצר וכאילו הפך להיות ממש איתי. אז מתוך האמונה שלי שבאמת אם צריך באמת לשנות חברה ולגרום להם להיות יותר טובים ולשנות את התפיסה שלהם
לגבי העולם, אז צריך באמת להתחיל בחינוך, והחינוך תמיד מתחיל מהגיל, מהדור הצעיר ביותר. וזה מה שאני הולכת לעשות, ואני שנייה אדבר גם בערבית. פרויקט הבא רחיקון בלאסס מה אולד סגר, לחד תנאויה, יאללה פי רח נשגל אקטר על האחלם תעת לאולד, דש נגדר נשגעהן יעמלו אישי אלי בדיון יהיה, עשן יוסלו תומחתם. וטוב, זהו, תודה. צחי רוטבין. טוב, אז אני אתחיל בשני דיסקליימרים. אחד זה שזה נושא שאני עדיין בחשיבה עליו, אז מי שלא יסכים איתי אז מוזמן להתווכח איתי בהפסקה. שתיים, תהיה תמונה של אישה בבגד ים לכמה שניות, מי שזה מפריע לו אז תהיו מוכנים, זה יעבור מהר. זהו. טוב, אני אתחיל כמובן בעצם בלהודות למנחה שלי דוקטור מירי רוזמרין שמאוד עזרה לי, ראש החוג למגדר באוניברסיטת בר אילן ובמכון, ובאופן כללי מאוד סייעה לי בעבודה וברקע הפילוסופי. טוב, אז נתחיל. אז אני הולך לדבר על החפצה, שזו תופעה שאני מניח שרוב האנשים מכירים, אבל גם מי שלא מכיר אותה בשם אז אני אסביר מה זה, ונראה לי אינטואיטיבי די קל להבין את הנושא. בוא נראה אם אני מתפעל את הקליקר כמו שצריך. יפה. זאת, מי שלא במקרה ראה אתמול את המשחק בין ארצות הברית לתאילנד במסגרת גביע הכדורגל העולמי בנשים, לא יודע שזאת אלכס מורגן, אחת הספורטאיות החשובות בארצות הברית שהבקיעה 5 שערים, אז כדי לא להתעקע עם התמונה אני אעביר אותה. אבל למה הראיתי את התמונה הזאת של ספורטאית מאוד מוכשרת בבגד ים? אני חושב שזאת דוגמה אחת מיני רבות למה שאנחנו קוראים החפצה, זה לקחת אישה מאוד מוכשרת שעבדה לאורך החיים שלה כדי להגיע למעמד וכישורים מסוימים, ואנחנו בעצם משעבדים אותה למה שמכונה המבט הגברי, זאת אומרת הופכים אותה לאיזשהו אובייקט. זאת עוד דוגמה אחרת, האמת שלדעתי זאת מאמנת פוטבול שאני לא מכיר, אבל פה משתמשים בתמונה של אישה כדי למכור מכונית, וזאת עוד דוגמה קלאסית להחפצה. תכף אני עכשיו אגדיר את המונח טיפה ברמה פחות אסוציאטיבית. החפצה באופן כללי זה מונח ששואב הרבה מתורתו של עמנואל קאנט, שדיבר על החשיבות של להתייחס לאנשים כמטרה ולא כאמצעי בלבד. זה נושא סבוך, אני רק אגיד שברגע שאתה מתייחס, אתה יכול להתייחס לדברים בעולם ככלי, זאת אומרת צורך להשגת מטרה כלשהי לטובת עצמך, או אתה יכול להתייחס למשהו כמטרה, נגיד אני רוצה ללמוד שפה, זאת מטרה. באופן ממש כללי, לא מוסרי להתייחס לאנשים ככלי, ומה שאנחנו עושים פה זה כלי כי אני משתמש בה כדי למכור מכונית, או כדי לצבור מעמד, וכדומה. אוקיי, למה החפצה זה רע? אני מניח שאני לא חדש פה יותר מדי, זה משהו שהוא די נפוץ בשיח היום. חוץ מזה שזה לא מוסרי ברמה ארטילאית, אז כשהתרבות שלנו מבוססת על הנושא הזה, ואנשים מתחנכים לא באופן ישיר בבית ספר, כמובן בכוונה בכך, אבל דרך דימויים כאלה, זה מאוד מאוד תורם לשימור של דבר ראשון של יחסי כוח בחברה. בראש ובראשונה אני חושב בין גברים לנשים, אבל לא רק, כמובן אפשר להיכנס פה להרבה זהויות ואנשים שנפגעים מהנושא הזה. ולדוגמה, אם אני מתייחס באופן כללי לזה שאישה היא חפץ והיא צריכה ותכליתה בחיים היא לרומם את המעמד שלי כבעל, אז באופן טבעי גם אפשר לשלם לה פחות ואפשר להתייחס אליה, וכמובן קשור גם לתופעות אלימות ועוד המון המון דברים שקצרה היריעה, ומי שמעוניין להן בעבודה או לדבר איתי אני אשמח לפרט יותר. אז השאלה שאני רציתי לשאול בעבודה שלי היא, האם יכול להיות שהיום אנחנו עושים החפצה לעצמנו? למה אני חושב שאולי כן? אז זו דוגמה אחת, זה מי שלא מזהה את האפליקציה, זה טינדר, אפליקציית ההיכרויות לדעתי הפופולרית בעולם. מסקר שקראתי מעל 40% מהצעירים בארצות הברית משתמשים או השתמשו בה, זאת אומרת המון המון מאות עשרות מיליונים של אנשים משתמשים בה כדי למצוא בני זוג. איך עושים את זה? בעצם אני מעלה תמונה, אם אני חש נדיב אני גם כותב משפט על עצמי, וככה אני יכול למצוא בת זוג. ברור שכשמישהו רואה תמונה שלי בטינדר או באפליקציה מהסוג הזה, הוא לא מתייחס אליי כאנושיות שבי ורואה בי מטרה, אלא הוא רואה בי איזשהו חפץ כדי להשיג מה שהוא רוצה. אני אגיד בהערה שלמה טינדר דווקא אני מתייבקד, כי זה בדרך כלל ממוקד להיכרויות קצרות טווח שנגמרות מהר, ותכף נחזור לזה. עוד דוגמה שמעניינת אותי זה אינסטגרם. אני ממש לא, אינסטגרם משמש להמון דברים, לא רק להחפצה עצמית כמובן, אבל באופן כללי מקום שאנשים מעלים עליו תמונות של עצמם, ולמה אני אומר שאולי אנשים אחרים עושים בהם שימוש כחפץ? בגלל שאני מעלה תמונה כדי שמישהו אחר יצחק או מישהו אחר יראה אותי, וזה כמובן שגם אנשים מסוימים מרוויחים מזה,
אבל אני חושב שזה מקום שמעניין לחשוב עליו. זה טיעון טיפה יותר מסורך, אני אשמח להרחיב בנפרד מי שמתעניין. אז למה לעשות את זה לעצמנו? בעצם זה מה שרציתי לחקור בעבודה. אני חושב שלמאפיינים, שהשיח הזה צריך בעצם להיות שיח אולי יותר על המאפיינים של החברה שלנו היום. ויכול להיות שההחפצה העצמית הזאת מייצגת איזה שהם גלים תת-קרקעיים שמשפיעים עליה. לדוגמה, יכול להיות שמאפיין מערכות היחסים שלנו, שבו היום אנשים מתחתנים מאוחר או מתמסרים לקריירה שלהם, באים בא לידי ביטוי בזה שהם מחפשים מערכות יחסים קצרות טווח, שהם מקבלות מענה בטינדר, וזה לא בהכרח רע, אני נותן X, את נותנת Y, כולנו יודעים, עושים מין החלפה כזאת אחד עם השני, ומרוויחים מזה. למה אינסטגרם נתתי כדוגמה? יכול להיות שזה עוזר לקבלה עצמית, זאת אומרת, היום האינטרנט, אנשים שפעם לדוגמה, היו לא מקובלים בסביבה שלהם מהמון סיבות, נתתי כאן דוגמה של שני גולדשטיין, שהיא טרנסית לסבית, כמו שראיתם שהיא תהיגה את עצמה, ויכול להיות שהדבר הזה עוזר לה, זה שאנשים רואים אותה ככה, עוזר לה בעצם לקבל את עצמה ואנשים אחרים. ולסיכום, אני חושב אני לא חושב שהחפצה זה דבר טוב, אני חושב שהשליליות עולה על הדברים השליליים עולות על התופעות החיוביות, אבל בחשיבה על זה אנחנו צריכים להסתכל על התופעות שאולי מובילות לזה, ובמקום לבקר כל הזמן את הדברים האלה, יש הרבה שמבקרים אינסטגרם וטינדר, לנסות להבין ממה זה מגיע. זהו, תודה, תאהבו את עצמכם. תומר שיינפלד. שלום לכולם, אני תומר. בפרויקט האישי אני בחרתי להעמיק בבעיה שעניינה אותי בשנים האחרונות, ושתוכנית הקיץ עוררה בי רצון לזכור מזוויות שונות, בעיית גוף נפש. מבלי להיכנס יותר מדי לפרטים, השאלה הגדולה היא מה טיב היחסים בין מה שאנחנו תופסים כגוף לבין מה שאנחנו מגדירים כנפש. מטבע הדברים זוהי שאלה אדירה ורבת פנים, לכן במסה שכתבתי והפרויקט האישי שלי ביקשתי לצמצם אותה ולהתמקד בדיון על חוויית הכאב. הכאב הוא אחד המנגנונים הפיזיולוגיים הבסיסיים ביותר, ואף על פי כן מעניין לראות כמה מקום יש בו לפרשנות אישית, למאורעות העבר, לרקע התרבותי והמגדרי, ולהיבטים רבים אחרים המשפיעים על אופי וחוויית הכאב באופן שונה בין בני אדם. למעשה הכאב הוא הפרמטר היחיד שאפילו בהינתן הטכנולוגיה של היום, כדי להגיע אליו ולאמוד אותו באמת, הרופא צריך לשאול כמה כואב לך מאחד עד עשר. את המסע האישית שלי פתחתי בסקירה פילוסופית של בעיית גוף נפש ושל מושג הכאב. המשכתי לשאול איך הפילוסופיה הזאת משפיעה על הדרך בה מטפלים היום בחולים במחלות כאב כרוניות, ועל האופן בו חוקרים את המחלות האלה. מחלות האלה נקראות גם מחלות שקופות, והן עלו לכותרות לאחרונה עקב מסע העלאת מודעות לפיברומיאלגיה. זו מחלת כאב שמובחנת ככזו רק אחרי מסע ארוך בו שוללים כל אפשרות אחרת. אחד המאפיינים הבולטים של מחלות הכאב הוא שהחברה לא ממש יודעת לאיזו משבצת להכניס אותן. וזאת מכיוון שהרפואה לא יודעת בדיוק מה גורם להתפרצות המחלות ומה מסייע באופן מובהק להתמודדות איתן. כשכל אלו ברקע, במהלך כתיבת המסע שאלתי אילו תהליכים היסטוריים עיצבו את היחס הנוכחי של הרפואה המערבית לחוויית הכאב, ואיך קורה שהרפואה האלטרנטיבית הולכת ומשתלבת בתוך בתי החולים הקונבנציונליים. בנוסף לכך בחנתי את יחס המדע לסוגיית הכאב בעזרת ניתוח של מספר המאמרים נבחרים. נראה שבתחום רפואת הכאב יש כיום שילוב כמעט מושלם בין רפואה קונבנציונלית והוליסטית. בין השאר משום שהעמקת ההבנה של הקשר בין הכאב לנפש אפשרו לשינויים רבים להתרחש ברפואה המערבית בפרק זמן קצר. בחלק המעשי של הפרויקט החלטתי לכתוב מאמר דעה, בו בחרתי לשתף את סיפורה של חברה שהובחנה לפני מספר שנים כחולה באחת מאותן המחלות השקופות. היא מספרת שתקופת ההתמודדות הראשונית שלה הייתה קשה במיוחד, משום שהסביבה הקרובה אליה לא ידעה בדיוק איך להתייחס למחלה הזאת. בעקבות הסיפור שלה והמסע האישית, ראיינתי שני מומחים. פרופסור אלכס בינשטוק הוא חוקר כאב מבית החולים הדסה עין כרם, ודוקטור סיימון וולפסון מנהל מכון הכאב בבית חולים רמב״ם. הם מציגים תפיסות מנוגדות ומעניינות מאוד שעזרו לי להציג במאמר את המורכבות שבעיניי חשוב להתמודד איתה בסוגיה הזאת. בסופו של דבר
אני מאמין שעידוד השיח סביב תופעות שאנו עדיין לא מבינים, כגון אלה, יאפשר החלה חברתית שתסייע לחולים בעתיד. זאת עבודה באמת גדולה, ויש פה את ה... אפשר להעמיק בעוד המון, אבל מי שרוצה, אני אשמח גם לדבר איתו. לסיכום אני רוצה להודות לפרופסור ניסי מזרחי, ולדוקטור אדם קלינורון על ההנחיה המסורה במהלך השנה, וגם למכון על ההזדמנות וההשקעה. תודה רבה. חן גזר, בואי. אז זה כבר פעם שנייה שהיום אני עושה רפרט וכאילו בנושא מיניות, אין לי כאילו כוחות לזה. באמת, 8:30 בבוקר אני נכנסת, כאילו צריכה לדבר על מיניות של אינדיאנים, וכאילו באמת זה היה נושא הרצאה אמיתי. אז כן. מה זה? לא, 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 זה סתם, פשוט זה ספר, כאילו ספר... נכון. אחר כך אני אספר ב... טוב. אז אני אקריא לכם חלק מהמסע שלי. אוקיי. טוב. מחקרים מראים... טוב, באופן כללי חקרתי על היעדר שיח על מיניות עם בני נוער מצד... מורים והורים. אני ממש רועדת. טוב, אז ככה. מחקרים מראים כי הורים ומורים מתביישים לשוחח על מיניות עם ילדיהם. הסיבות לכך הם קודם כל היעדר ידע. המבוגרים לא יודעים אם הידע שברשותם מהימן, ולכן הם מתביישים להעביר אותו הלאה. הסיבה השנייה היא חשש שמא במהלך השיחות שהמבוגרים יקיימו עם ילדיהם יעלה צורך לשתף בחיי המין הפרטים של המבוגרים, דבר שבאופן טבעי יהיה מביך לעשות ואף לא ראוי חינוכית. בושה היא מימד שחשוב לתת עליו את הדעת. היא מלווה אותנו כשאנחנו לא מרגישים בנוח עם הידע והסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. אך היום, האם הסיבה מספקת שבגינה הורים ומורים לא יסחרו עם ילדיהם? האם הבושה יכולה לעמוד מול בריאות הילדים? האם מורה צריך לשתף את הילדים שלו בחוויות המיניות שלו בעת השיחה? מומחים נתנו את דעתם על שאלות אלו. הם סבורים כי הורה צריך לשמור על פרטיות מיניותו עם בן זוגו או זוגתו. אין כל צורך לשתף את הילדים בחיי המין של ההורים, מאחר שהיא לא תקדם את השיח ועשויה אפילו לפגוע בו. ילד בסיטואציה זו עשוי להיות מובך לא פחות מההורה, אם הוא לא מורגל בשיח על מיניות מגיל צעיר, וכן אפילו ראוי לא להיכנס לפרטים אלו. המומחים מציעים לשוחח עם הילדים באופן כללי ותיאורטי. אולם, המומחים ממשיכים ממחויבותו של הורה ומורה לעסוק בתכנים אלו על אף המבוכה. המבוכה לא מספקת סיבה ראויה להיעדר השיח. ננסה לעשות תרגיל ולשאול את עצמנו האם בושה היא ערך שיכול לעמוד מול בריאות הילדים. בוודאי שלא. אף הורה לא ירצה שילדיו יפגעו חלילה. בכל שיח ערכי ראוי להניח ערך מול ערך ולחפש הצדקות מדוע לפעול כך ולא אחרת. מדוע אם כך, הורים לא רואים במיניות בריאה ערך חשוב יותר מאשר הבושה שמנחה אותם. טוב, אז אני אספר שלא, כאילו לא מזמן עשיתי איזשהו תרגיל כזה עם החניכות שלי, והבאתי להם שיר של נצ'י נצ' בור ועם הארץ, והיו בו גסויות, ומה שהחלטתי לעשות זה כאילו, האמת שממש התביישתי כמו שהיום דיברתי בבוקר, וכאילו לא ידעתי איך לפתוח את הנושא הזה אפילו, וזה לא שזה פעם ראשונה שאני מדברת על זה, ואז אמרתי טוב אני אעשה תרגיל בשביל עצמי ובשביל החניכות, וקראנו את הטקסט ואז שאלתי אותם אם אי פעם איזשהו מדריך או מורה או מישהו מבוגר אחראי כלשהו דיבר איתם והקריא להם איזשהו טקסט שהוא עם גסויות או דברים כאלה, אז הם אמרו לי שלא, וזה שזה דבר כאילו דווקא מרענן מרענן וכאילו וואי מרענן ואפילו חשוב כי גס... עוד דקה. אוקיי. טוב, אז אני אמשיך מהזה. אז אני באמת חושבת שראוי לדבר עם ילדים על מיניות, ועל אף שזה מביך אותנו הרבה פעמים,
פשוט להתחיל בשיח כלשהו, לא צריך יותר מדי, כאילו להתחיל מאיזשהו מקום כאילו שנוח לי בתור הורה ובשביל הילד, ולהרגיל אותו לאיזשהו מין שיח כזה. וגם בכלל מחקרים מראים, וזה משהו ככה, כשהייתי במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית, אז עשיתי שם הכשרה, אז הראו מחקרים הראו שככל שככה מתעסקים עם זה בגיל צעיר יותר, כך הגיל של להיכנס לתחום הזה של המיניות עולה, כי הם חשופים, כאילו הם נחשפים לסכנות או לתכנים ככה שהם פחות טובים, ועושים את זה ממקום בעיני יותר בריא. והנה אני סיימתי. ואנחנו מזמינים שוב את אילה גונן לעשות משהו קצת אחר. זה קנות, ואני אישית גדלתי עליו, ומיני מקסים, ונאמר אותו ביחד. אז אני אקריא לכם את המילים, כי הן קצת מורכבות אולי, וגם הן נהגות קצת אחרת. אז כך, ציפור רננים טסה, כנפיים פורסה, אפרוס גם אני את כנף דמיוני. ציפור רננים רנה לה, כי טוב ליבה, ארנן גם אני ביטב לבבי. נתחיל ב... אני אשאיר לכם איזה פעם אחת שתשמעו את המכלול, ואז אנחנו נתחיל ללמוד תורה. כך. ציפור עננים טסה, כנפיים פורסה, אפרוס גם אני את כנף דמיוני. ציפור עננים רנה לה, כי טוב ליבה, ארנן גם אני ויטב לבבי. זה כל הכבוד. אז לא להיבהל, שורה שורה, נתאמן וזה יצליח וזה יהיה ממש כיף. אז שורה שורה. ציפור עננים טסה, כנפיים פורסה. ציפור עננים טסה, כנפיים פורסה. אפרוס גם אני את כנף דמיוני. אפרוס גם אני את כנף דמיוני. עכשיו נחבר. אוקיי, ביחד כבר? תעשו. ציפור עננים טסה, כנפיים פורסה, אפרוס גם אני את כנף דמיוני. ציפור עננים טסה, כנפיים פורסה, אפרוס גם אני את כנף דמיוני. נתחיל את הבא. ציפור עננים רנה לה, כי טוב ליבה. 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 ארנן גם אני ויטב לבבי. ארנן גם אני ויטב לבבי. ארנן גם אני ויטב לבבי. ויטב לבבי. ויטב לבבי. נחבר את הבית האחרון. ציפור עננים רנה לה. ציפור עננים רנה לה, כי טוב ליבה, ארנן גם אני ויטב לבבי. שוב. ציפור עננים רנה לה, כי טוב ליבה, ארנן גם אני ויטב לבבי. את כנף דמיוני. ציפור עננים
מיטב לבבי, מיטב לבבי, מיטב לבבי. One and ציפור עננים תסת כנפיים פורסה, אפרוס גם אני את כנף דמיוני. ציפור עננים ענה לה כי טוב לי בה, ארנן גם אני ביטב לבבי. ציפור עננים תסת כנפיים פורסה, אפרוס גם אני את כנף דמיוני. ציפור עננים ענה לה כי טוב לי בה, ארנן גם אני ביטב לבבי. ציפור עננים תסת כנפיים פורסה, אפרוס גם אני את כנף דמיוני. ציפור עננים ענה לה כי טוב לי בה, ארנן גם אני ביטב לבבי. אז מערך עכשיו באמצע כל אנשי המרכז יכולים להחליט את האימפריה לשמאל, וכן תהיו קבוצה ראשונה, כן תהיו קבוצה שנייה. הקבוצה, החלק השני של הקנון, היא כך: ציפור עננים תסה כנפיים פורסה, ציפור עננים. כבר להגיד, נתן לי שאלה. טוב, אז אתם מתחילים. ציפור עננים תסה כנפיים פורסה, ציפור עננים תסה כנפיים פורסה, ציפור עננים תסה כנפיים פורסה, לחזור, פשוט לא היו פה בהתחלה פרופסור רות הכהן, אז להגיד לך תודה רבה רבה על כל הליווי של התוכנית מההתחלה והחשיבה, והחשיבה גם הלאה, וגם על הליווי של הילה, וגם לימי בן דוד. ימי, את פה? זה כבר. ולהזמין את אלמה גלבוע שכטמן. כבוד גדול לעלות אחרי דבר כזה. אני לא יודעת איך זה יוכל להיות מעניין, אבל אני אנסה. אז לגבי הפרויקט שלי, כסטודנטית למשפטים ופסיכולוגיה, רציתי לבחור איזשהו נושא שישיק בין התחומים האלה, וגם יהיה רלוונטי לחיים היומיומיים שלנו, בתקווה. אז בגלל זה בחרתי ברכילות. וניסיתי לדבר עליה מכל מיני פרספקטיבות שונות, מתחום קצת הפילוסופיה, קצת סוציולוגיה, קצת פסיכולוגיה, טיפה משפט, וזכיתי ממש בהנחייתה של פרופסור רות גביזון, שאני לא יודעת אם היא נמצאת כאן עכשיו, נראה לי שלא, שליפתה אותי לאורך כל הדרך ותרמה לי גם בהבנה של הנושא והמורכבות שלו וגם בכתיבה אקדמית. אז בעבודה שלי בחנתי את הרכילות לאור הספרות העכשווית, והצגתי תפיסה לפי הרכילות היא לא רעה או טובה, אלא ניטרלית. זאת אומרת שאת השיפוט המוסרי שלנו לגבי הרכילות אנחנו צריכים לבצע באופן שהוא תלוי קונטקסט.
ניסיתי לראות שהמוניטין הרע של הרכילות הוא לא מוצדק, כיוון שגם היא עלולה להיות פוגנית, במקרים רבים היא משרתת צרכים פסיכולוגיים וחברתיים שהם הכרחיים לקיומה של חברה תקינה בעיניי. אז ערכתי סקירה קצרה ובלתי ממצה של הצרכים האלה, כשהבולט בצרכים האלה הוא הצורך הפסיכולוגי הבסיסי שלנו, לשוחח עם אנשים שקרובים אלינו, לחיים שלנו, שמה לעשות הרבה פעמים מערבים פרטים אינטימיים על חיים של אנשים אחרים. במקרים האלה הרכילות יכולה להיות לא רק, לספק לא רק פורקן רגשי רגעי, אלא גם תובנה עצמית. הרכילות עוזרת לנו בעצם, בעיניי ובעיני הרבה מאוד חוקרים, להבין במה אנחנו דומים, במה אנחנו שונים מאנשים סביבנו, ובעצם ככה להעמיד את עצמנו על מעין מפה חברתית, מעין סקאלה כזאת, ולהבין במה אנחנו טובים יותר, טובים פחות, ואיך החברה תופסת אותנו. זה גם אגב התפקיד של הרכילות כשהיא משמשת כמעין כלי לבחינה של מוניטין, וזה אולי באמת התפקיד, הפן הכי פוליטי שלה. תפקיד נוסף הוא תפקיד קהילתי ערכי, הרכילות עוזרת לנו לשמר ערכים חשובים לחברה מצד אחד ולערער עליהם מצד שני. באמצעות ביקורת על מי שמתנהג לא כמו שצריך, הרכילות מהווה מעין כלי שיפוט בלתי פורמלי כזה. באמצעות בעצם דרך הכללה או הוצאה מן הכלל, אנחנו מרחלים על מה שנראה לנו קצת יותר חריג אולי, אנחנו מגדירים מה נראה לנו פחות מתאים, מה יותר מתאים, וגם להפך, כאילו גם שיפוט מתירני של פעילות חדשה או מוזרה יכול דווקא לגרום להתקבל בחברה שלנו. בנוסף, הרכילות משרתת תפקידים, גם זה נראה לי מאוד אינטואיטיבי, תפקידים פסיכולוגיים שהם לאו דווקא שלנו לבין עצמנו, אלא שלנו עם אנשים סביבנו. נראה לי כל אחד כאן יכול לנסות, יכולה ויכול לנסות לחשוב על כמה קשרים אינטימיים בחיים שלנו מתחילים בשיחה שיש איזשהו פן רכילותי. אני חושבת שהרכילות עוזרת לנו לחזק קשרים חברתיים, ליצור אותם, הרבה פעמים גם לפרק אותם, ויש לה תפקיד משמעותי בתחום הזה. למרות כל אלה, וזה אולי הטוויסט, הצגתי גם שלוש קבוצות מקרים בהם הפגיעה הפוטנציאלית של הרכילות חמורה מדי בעיניי, והופכת אותה, גם אם היא מספקת את כל הצרכים האלה, לבכל זאת בלתי מוסרית, לפסולה. בגדול, ממש בתמצית, הקטגוריה הראשונה מדברת על מקרים בהם התוכן של הרכילות הושג בצורה בלתי מוסרית, שפוגעת בפרטיות של אדם באופן חמור מדי. הקטגוריה השנייה מדברת על מקרים בהם הרכילות נסבה סביב חולשה או פגם של מישהו, ואז היא מהווה סוג של לעג בעצם, מאחורי הגב כזה. והקטגוריה השלישית עוסקת במקרים בהם הרכילות פוגעת באמינות של המרחל, מעין מצב שבו היא כופרת תחת הכללים של עצמה, שאנחנו מרחלים מישהו אחד על מישהו אחר, ואז איתו על מישהו שלישי, ובסוף לא ברור מי חבר של מי כזה. אז בפרויקט האישי, שזה החלק השני בעצם של הפרויקט כולו, החלק שממשיך את המסה, ארגנתי פאנל חינמי בנושא רכילות, בהשתתפותם של פרופסור רות גביזון, פרופסור מיכל בירנט מאוניברסיטת תל אביב, ופרופסור אהרון בן זאב מאוניברסיטת חיפה. בפאנל שהיה בתל אביב ממש שבוע שעבר, העליתי שאלות וניסיתי להבין איך הדוברים רואים את הרכילות מהזוויות שלהם, גם זוויות ראי אישיות וגם מקצועיות. רציתי להרחיב את הדיון מהפן הפסיכולוגי אישי שעליו דיברתי עכשיו, לפן קצת יותר אולי ציבורי, מוסדי אפילו. אני אגיד שאם לא הבנתי את זה קודם, אז הכנת הפאנל הבהירה לי כמה מסובך זה לתמצת הגות של שנים בעשר דקות, אז בחמש דקות בכלל. אז לאור זה אני אפילו לא נסה לתמצת את כל הדברים שנאמרו בפאנל. אני אציין רק את נקודות המבט שהעירו הדוברים. פרופסור רות גביזון דיברה על דמוקרטיה ועל רכילות, על יחסי הגומלין ביניהן. פרופסור בירנק דיבר על רכילות בטכנולוגיה של המאה ה-21, הרבה על, גם על רשתות חברתיות, על פייסבוק, על אינסטגרם, על ההשפעה שלנו על רכילות. פרופסור בן זאב דן בסוגיות המידתיות ברכילות, בעצם הוא טען שאנחנו צריכים לרחל כמו שאנחנו אוכלים ושותים, כל זה במידה זה בסדר. ואני חושבת שלמרות ההתרגשות העצומה שחשתי בערב הוא, ואני מרגישה עכשיו, אני חושבת שאפשר להגיד שהיה ממש מעניין ומשמעותי. לסיכום, הכל הכל הכל, גם הפרויקט וגם התוכנית באופן כללי, אני מרגישה שבאמת למדתי המון בתוכנית הזאת. למדתי איך לחשוב על נושאים מורכבים בצורה בינתחומית, בצורה שבאמת משלבת פרספקטיבות שונות, ומצד אחד מתעמקת בכל אחת מהן ונותנת לה את הכלים שלה, ומצד שני יודעת לשלב ביניהן. למדתי איך לזקק מחשבה לטקסט ברור, ופרופסור גביזון לימדה אותי גם איך לעשות את זה וגם למה זה חשוב. וגם אני חושבת שהכי חשוב, ואליעזר קצת נגע בזה, וגם קצת הוציא לי את המילים מהפה ואת הדמעות מהעיניים, אבל עד כמה, אני חושבת שלמדתי עד כמה דיון חי, סביבה סקרנית והנחיה אקדמית מקצועית יכולים לשנות את התפיסה שלי על העולם ולשפר אותי, אז תודה רבה.
שלום כולם. לפני שאתחיל לתאר את המסע האישי שלי, ארצה ברשותכם לפתוח בתודה לכל מי שבא להשתתף בטקס היפהפה הזה. טקס שמביא אותי ואת כל העמיתים בתוכנית מסע דעת לסיומו של מסע ארוך ומאתגר. התוכנית שבאה היום לסיומה לא הייתה בשבילי עוד תוכנית של אינטלקט ורוחב דעת, היא הייתה בשבילי כשמה מסע אישי. מסע אישי אמיתי עם כל מה שמשתמע מכך. אל התוכנית הגעתי הישר מספסלי בית המדרש שבישיבת חברון, מי שמכיר, בה למדתי. בישיבה למדתי 6 שנים. 6 שנים תמימות שהיו ספוגות ומלאות באהבה ושקידה. 6 שנים אלו היו בשבילי שנים משמעותיות ומאתגרות במיוחד, בעיצוב האישיות והבנת הזהות האישית שלי. שנים אלו נתנו לי את ראיית עולם מסוימת על האדם והעולם, לפי הנרטיב הדתי חרדי. הישיבה ומוסדות החינוך שלמדתי בהן לפניה, היו חלק מהקו החרדי ליטאי, ולפי תפיסות העולם והרעיונות של חברה זו התחנכתי. תפיסות העולם של חברה זו האמינו ברעיונות ואורח חיים לפי אידיאולוגיה סדורה ועקבית על היהדות ככלל ועל מקומו של פרט בתורה. אידיאולוגיה זו שבדרכה חונכתי הייתה מוחלטת, ברורה ולא ניתנת לדינמיות. היא נתנה תשובות לכל השאלות הקיומיות של בני האדם ודרך ברורה וסדורה כיצד ליישם אותם. לאחר 6 שנים אלו, בהן חונכתי לפי אותה אידיאולוגיה, הרגשתי שעליי לצאת למסע אישי. מסע של הבנת העצמי והזהות האישית שלי, שלא מתוך אותו עולם סדור ומוחלט. וזאת בכדי להגיע להבנה אותנטית ואמיתית ככל שידי תשיג. כאשר הגעתי לתוכנית מסע דעת, בתקופה שבה אני מחפש וטועה עם עצמי, נחשפתי לעולמות תוכן ורעיונות חדשים לחלוטין. אך יותר משהיו התכנים האלו מאתגרים ומחכימים בשבילי, הם חשפו אותי לנקודת מבט חדשה, נקודת מבט רב תרבותית. הם נתנו לי להבין את התגבשותן של חברות שונות לפי נרטיבים שונים, כך שמהחינוך הישיבתי למוחלטות ולדרך אחת הגעתי להפך הגמור, בניסיון להביט על העולם בצורה מגוונת ורב תרבותית. בד בבד עם זאת, הבנתי שהקו האידיאולוגי בו חונכתי בחברה החרדית ליטאית השכיח כמעט לחלוטין את התרבות והגישה הדתית של ארצות מוצאם של הוריי ומשפחתי. הם באו מארצות האסלאם והביאו עמם תרבות עשירה וגישה יהודית שונה מזו של האידיאולוגיה הליטאית בה חונכתי. עם סיומו של החלק הלימודי בתוכנית, כשניסיתי יחד עם מנחי, דוקטור יוחי פישר ודוקטור אדם קלינרון, תודה. כשניסיתי יחד עם מנחי בפרויקט האישי להבין באיזה נושא היה לנכון לעסוק ולהעמיק, כהמשך לחלק הראשון במסע, היה ברור לנו שאין נושא ראוי ומתאים למסע האישי שלי, כמו הניסיון לחתור ולהבין את שורשם של 2 גישות דתיות יהודיות אלו. זו האשכנזית והמערבית בכללות מחד, כנגד המזרחית מסורתית מאידך. לפי טענתי, שורש החילוק בין גישות שונות אלו הוא שהדתיות המערבית בנויה לפי מערכת אידיאולוגיות ורעיונות שעל האדם והחברה לקיימם במעשים. כך שכל קבוצה ביהדות המערבית מגדירה את עצמה לפי התפיסות הרעיוניות שלה. התופעה הזו ניתן לראות למשל בהבדל שבין חרדיות לדתיות לאומית, או בגישה ההלכתית שיש את התפיסה האורתודוקסית כנגד הרפורמית, שלכל אחד מהם גישה הלכתית רעיונית שונה. מנגד, יש את יהדות המזרח, שלטענתי הדתיות בעינה לפי אידיאולוגיות ורעיונות, אלא מהווה מסגרת תרבותית של חוויה אנושית, שבתוכה ומתוכה מתגבשת חברה, קהילה ומשפחה. ולכן איננה מתחלקת לפי אידיאולוגיות, אלא לפי עדות ותרבויות שונות. את דבריי אני מסיים באכזבה וביקורת על עצמי. אני מבקר את עצמי על הניסיון שלי ליצור פרדיגמה רעיונית, לחברה שלפי טענותי מבוססת על אי פרדיגמטיות. ואני מאוכזב מכך שלצערי, כיום אין ביכולתי לשנות את האפיסטמולוגיה האידיאליסטית של הדתיות המערבית לפי המודל החרדי-ליטאי לפיו התחנכתי רוב שנותיי. לאחר מחשבה והתייעצות עם מנחי, החלטתי שהדרך הנכונה ביותר להביא את עבודתי לכדי מעשה היא על ידי כתיבת תסריט שיספר על ההבדל החווייתי של הגישות המנוגדות. בתסריט אני מספר על שמעון, בחור חרדי ממוצא מזרחי, הלומד בישיבה חרדית-ליטאית ועובר תקופה קשה בחייו. כך לאט לאט מתחיל לרדת מהפסים בהם חונך בישיבה. לעזרתו של שמעון נחלצים 2 אנשים דומיננטיים בחייו. האחד הוא המשגיח בישיבה, שמנסה להחזירו למוטב על ידי שכנוע באמיתות הדרך והאידיאולוגיה בה חונך בישיבה. והשני הוא הסבא של שמעון, זקן ירושלמי, פשוט ממוצא מזרחי, ששופע אמרות מחכימות על הפשטות והיופי שבמסורת היהודית. שמעון מוצא את עצמו עומד בתווך ביניהם.
כאשר כל אחד מהם מנסה לקחת אותו לכיוון שלו ולנטוש את דרכו של השני. לבסוף, מתוך בלבול ואי היכולת שלו לרצות אף אחד מהם, שמעון מאכזב את שניהם ונשאר ללא כלום. קיבלתי. הוא איננו יכול להישאר בישיבה לאחר שמאס בדרכה, ועם הסבא שלו הוא ניתק את הקשר לאחר שכעס עליו, על שלא קיבל לדעתו, הוא פרק מעליו את עול היהדות לחלוטין. כך שמעון מוצא את עצמו אבוד וטועה בעולמו, הוא מחפש את דרכו לבד ובקושי רב. אני מקווה שאני אצליח להמשיך את מסעי הלאה, ואצליח לגשר ולמצוא את האיזון הנכון בין הגישות השונות והפערים ביניהם. תודה רבה לכולם, ובמיוחד לצוות של התוכנית, כל מי שאחראים על ההפקה של התוכנית, לעמיתים שהיה מדהים איתכם, גם מבחינה לימודית, גם מבחינה חווייתית, ומקווה שעוד נשאר בקשר, כולם. תודה. יסמין נאסר. היי, שומעים את הדבר? כן? אני מתחילה בלהקריא קטע מהחלק, המעשה שכתבתי, ואז אחרי זה אני אסביר על החלק השני. אני עדיין לא בת 18. בחורה ערבייה מוסלמית גרה במרכז הארץ, שייכת למשפחה מסורתית. אמא שמה כיסוי ראש ואבא מתפלל במסגד. גדלתי בחברה שביום יום אסור לבנות ללכת עם בגדים קצרים, גופייה, מכנסיים מעל הברך. אבל מותר לבוא לרקוד בחתונה בסמלת מיני. חברה שבה בחורים שותים אלכוהול ומתפרים בלילות, אבל לא אוכלים חזיר כי חרם. נשמע מצחיק, אבל ככה גדלתי. ככה גם גדילות רוב הבנות של ה-21% מזרחי מדינה. זה נובע מחששות של ההורים, מה יגידו אנשים. כי בסופו של דבר, מי ירצה להתחתן עם מישהי שלובשת מכנסיים קצרים כנוח לה, אבל אנשים חושבים שהיא בלי בגדים. בחופש הגדול עברתי לגור בירושלים לחודשיים במהלך מסגרת תוכנית קיץ. עברתי לעיר חדשה, פגשתי אנשים מכל הארץ שלא הכרתי קודם, והשתחררתי מגבולות שהחברה שגדלתי בה הציבה בפניי כל השנים האלה. הייתה לי הזדמנות לחוות חוויות חדשות ולעשות מה שאסרו עליי קודם. נהניתי לנסות דברים חדשים והרגשתי שאני משפרת הרבה באישיות שלי. עניין אותי התהליך שעברתי וצצו לי כל מיני שאלות. האם זה תהליך נחשב? אנשים דיברו על זה קודם? האם יש השלכות? תהליך של פעם בחיים? או תקופה זמנית שעשויים לחוות אותה יותר מפעם אחת? חיפשתי באינטרנט ונעזרתי במנחה שלי, אדם, ומצאתי כמה חומרים שקשורים לנושא וכמה שעוסקים בו באופן עקיף. הבנתי שישנם כמה חוקרים ואנתרופולוגים כמו ון גנב וויקטור טרנר שמצאו ותעסקו בנושא. עכשיו אני אדבר על החלק השני. בחלק השני אני כתבתי חיבור על חוויות אישיות שחוויתי במהלך החודשיים האלה. במהלך מגוריי בעיר רחוקה יחסית, אנשים שאני לא מכירה ופחות גבולות מסורתיים, הרשיתי לעצמי להתפרע, לנסות לעשות דברים שאסרו עליי לעשות, בחברה שגדלתי בה. החברה הזאת שהיא חברה ערבית, שבה הדת והשם הטוב הם הערכים שצריך לשמור עליהם. למשל, אחרי גיל ההתבגרות אסור שירו לבנות חוץ מכפות הידיים והפנים, נערות צריכות לשים כיסוי ראש ולהתלבש צנוע. מצד שני, נערות צריכות לשמור על שם טוב, שלא יפגעו בשם הזה של ההורים שלהם, ושלא תהיה להן בעיות שתרצנה להתחתן. חשוב לי שהרבה אנשים יקראו אותה, היה לי חשוב שהרבה אנשים יקראו את החיבור שלי. נערים ונערות יכולים גם לעבור תהליך דומה שיכול לעזור להם להעלות את הביטחון העצמי, למצוא את עצמם ולעצב את האישיות שלהם, מחדש. בנוסף לכך, חשוב שידעו שיכולים להפיק תועלת מחוויה כזו גם אם חווים אותה בצורה נכונה. ההורים שלי הם אנשים שחשוב לי שיקראו את מה שאני הולכת לכתוב, ואני רציתי להראות להם שעברתי תהליך התבגרות, שאני מספיק בוגרת לקחת אחריות על ההחלטות והמעשים שלי, אז כתבתי את החלק השני בלי לפרט כל מיני דברים שעלולים אולי לפגוע בהם או שלא יהיה להם נעים לשמוע, וזהו,
ותודה לכולם, למנחים שלי, לצוות ולחברים שלי שפגשתי אותם, ובאמת זכיתי להיות בתוכנית כזו. תודה. אופק, אופק אפרים. אז הנושא שאני החלטתי לכתוב עליו, רציתי קצת להתעסק בטכנולוגיה, אני לומד עכשיו הנדסה, אז רציתי לחבר את זה טיפה לנושא. אז הנושא שבחרתי לכתוב עליו הוא השפעות של התחבורה האוטונומית על אינטראקציות חברתיות ואנושיות במרחב התחבורה. שבמילה אחת זה מה זה אומר? כאילו כמה מילים, מה זה אומר בעצם, מה זה קשור? אז דבר ראשון, מה הקשר בין תחבורה לבין אינטראקציות בין אנשים? הרי אנחנו לא מבינים למה זה קשור. דבר ראשון, אז התחבורה בעצם, הדרך שבה אנחנו נעים ממקום למקום, משפיעה הרבה מאוד על איך אנחנו מתקשרים עם הסביבה שלנו. אפשר לראות את זה בהרבה מאוד אופנים, והחשיבות של התחבורה מושתתת עמוק מאוד בתרבות שלנו היום. זאת אומרת שנגיד הפגנות שחוסמות כבישים או דרכי תחבורה, הם מסתמכים על הרעיון הבסיסי שהיכולת שלנו לנוע ממקום למקום בעצם היא מאוד משמעותית לחיי היום יום שלנו ולמה שאנחנו עושים ולמי שאנחנו בעצם. אז ככה, אז בהתחלה אנחנו חושבים שהתחבורה או היכולת שלנו לנוע יותר מהר ויותר רחוק ובצורה, הייתי אומר, יותר יעילה בגרשיים, עוד מעט נבין למה, היא בעצם לא תמיד מתרחשת כמו שחשבנו. הרבה מאוד פעמים אנחנו חושבים, נכון, אנחנו מגיעים ממקום למקום יותר מהר, אנחנו מגיעים למרחקים שבעבר לא היינו יכולים להגיע אליהם, והיה לוקח לנו שבועות, ימים ושבועות בשביל להגיע ולעבור מרחקים מאוד גדולים, מה שכיום לוקח לנו כמה שעות ברכב ובמטוסים מרחקים עצומים. אז מה שקורה בעצם זה, ניתנה לנו היכולת הזאת, אבל נלקחה מאיתנו יכולת בסיסית הרבה יותר, שהיא אחת, זה כמה יכולות בסיסיות, שהיא אחת היא להגיע לכל מקום, אנחנו צריכים להשתמש בדרכי תחבורה, בכבישים, כי אחרת אנחנו לא יכולים. ושתיים, נוצר מצב שהעבודה שלנו, שהתרחקה מאיתנו, היא בעצם, אנחנו צריכים לעבוד רק בשביל להגיע לעבודה בעצם. אנחנו מבזבזים הרבה מאוד שעות מהיום יום שלנו בשביל להגיע לעבודה, שזה זה אומר פקקים בדרך, זה אומר הדלק שמשלמים, הרכב שאנחנו מחזיקים, ומה שיוצר בעצם שינויים מאוד גדולים בחיי היום יום שלנו, שאנחנו אפילו לא שמים לב אליהם, שמשפיעים עלינו כל כך. עוד מעט פקקים גם נדבר על זה, מי שלא היה לו מספיק היום. אז בסדר, אז באופן כללי, שני אנשים שהולכים ברחוב יכולים לתקשר בכל צורה שהיא, יכולים לדבר במילים, יכולים לתקשר בסימנים. 70% מהתקשורת היא לא במילים. אלעד עשה לנו אפילו השנה שיעור, אלעד, שיעור על קריאת שפת גוף. אז הרבה מאוד מהתקשורת הזאת היא לא במילים, מה שאומר ששני בני אדם נכנסים למכונית ונוהגים במכונית ולא יכולים לתקשר את הדברים האלה, אז הרבה מאוד דברים נאבדים בדרך, ואנחנו בעצם מאבדים הרבה מאוד מהתקשורת שלנו והיכולת שלנו לדבר עם אנשים, מה שמשפיע על איך אנחנו מרגישים עם הסביבה שלנו ומה אנחנו מעבירים הלאה. מה שכאילו בסופו של דבר יכול להגיע לרמות של זעם כבישים, שזו תופעה די מוכרת, שלא מתרחשת זעם שבילים, לא שמעתי על משהו כזה. טוב, אז קצת על מכוניות אוטונומיות, ואולי גם קצת אם יישאר זמן על מה זה, מה היה אמור להפשיע. אוקיי, אז הם מסמנים לי פה שזה נגמר הזמן, אבל בסדר, תודה רבה לכולם. המכוניות אוטונומיות? אז לא, תודה רבה לכולם עדיין.
אז מכוניות אוטונומיות בעצם שילוב של שלושה דברים שפחות או יותר אנחנו מכירים. זה הרכב שאנחנו מכירים הרגיל, בתוספת של חיישנים מאוד מתקדמים, ומערכת בינה מלאכותית שיכולה בעצם ללמוד את הכביש וליצור מצב שבו המכונית יכולה להנהיג את עצמה ללא עזרה של בני אדם, מה שפותח הרבה מאוד אפשרויות בעתיד לתחבורה מסוג חדש שיכולה ליצור אינטראקציה שהיא שונה לחלוטין ממה שאנחנו מכירים היום. כשלא יהיו נהגים, אז התקשורת הבין אישית לא תהיה כבר, היא לא תהיה מוגבלת. מה שיקרה זה שאנשים לא יהיו חייבים בעצם לתקשר עם המכונית, והם יכולים, יכולים גם לתקשר אחד עם השני באופן כללי, כמו שאנחנו מכירים היום. טוב, תודה רבה לכולם. הילה, הפעם לא לשיר, הילה גונן. שלום. בסימן של הרבה התחלות חדשות, הקיץ בבנליר היה תרועת החצוצרה שהזניקה אותי אל תוך שנת הלימודים הראשונה שלי. התחלתי תואר ראשון בחינוך מוזיקלי באקדמיה למוזיקה בירושלים, כך שהשנה שלי עתירת תווים וצלילים, אך חסרות בה דווקא המילים. השכלתי לנחש את הבאות וקשרתי את הקיץ רב המלל שעבר עלינו ללימודי באקדמיה באמצעות הפרויקט האישי. מתוך משאלת הלב שלי נולד הנושא לפרויקט. מקלה ככלי למפגש בין אוכלוסיות. החוויה האישית שלי במקלות הביאה אותי להרגיש את הפוטנציאל התרפויטי והחברתי הגלום בשירה משותפת, ומשם צמח חלום. להשתמש בכלי הזה, שירה בצוותא, ככלי חינוכי, חברתי ואפילו פוליטי. את ההזדמנות שהפרויקט האישי זימן לי ניצלתי לטובת העמקה והיכרות אינטלקטואלית עם החלום שלי. לא שיערתי לעצמי עד כמה נחשבו הרעיונות הללו, עד כמה נחקרו ונכתבו. זכיתי לליוויה המסור ועתיר הידע של פרופסור רותה כהן פינצ'ובר, אשר כבר בפגישתנו הראשונה זרקה עליי ערימת טקסטים ואת ברכת הדרך. הסתבר לי שבחרתי נושא לדוקטורט, אך מפאת המגבלות הסתפקתי בכתיבת מסע. חוויית השירה המשותפת, במקלה או בכל סוג אחר של קהל, יש בה קירוב לבבות בלתי אמצעי. ללא מילים נוצר מין יחד, קהל של קולות שבהצטרפותם הופכים בשורה אחת, לב פועם אחד. המסע עוברת בין רבדי השירה המשותפת מתוך התבוננות בשלוש איכויות שלה. האיכות הפיזיולוגית, האיכות התרפויטית והאיכות החברתית. בלי ידע ממשי בנושא, אך עם ניסיון אישי ותחושת בטן, יצאתי לבדוק. כיצד שירה במקלה משפיעה על גופנו? האם להשפעתה יש ביטויים פיזיים? וכיצד היא משפיעה על הנפש? מה הופך את הפעילות הזאת לכלי תרפויטי? ומהו הכוח החברתי של שירה משותפת? עד כמה היא יעילה לכינון קהילה? האם יש לה כוח להשפעה פוליטית? איזה חלק היא תופסת בעיצוב ההיסטוריה? וכיצד שתי האיכויות הקודמות, פיזיולוגית ותרפויטית, מצטרפות ויוצרות את הבסיס לאיכות החברתית של השירה המשותפת? מצאתי הנאה רבה בכתיבת המסע, אשר ליוותה את לימודיי ואת שאר עיסוקיי, והייתה לי לעוגן של משמעות, לתזכורת של עומק ורוחב המעשה המוזיקלי. בצידו המעשי של הפרויקט היה זה אך טבעי שאזום אירוע כלשהו של שירה משותפת. בחרתי לקיים את האירוע עם נערי בית החוט המשולש, בית חם לנוער בירושלים, בו אני מפעילה חדר מוזיקה. האירוע יתקיים בעוד שבועיים ויהיה בקונספט של כול אולם. מגיעים, לומדים עיבוד לשיר במספר קולות, מבצעים ומצלמים. בבית החוט המשולש אני זוכה לתמיכה והתלהבות הן מהצוות והן מהחניכים, החזרות בעיצומן ואנו צופים אירוע מקסים ומרגש, בו נשיר בשני קולות את השיר לבחור נכון של אמיר דדון, אשר בחרו החניכים. שני פניו של הפרויקט, העיוני והמעשי, אתגרו אותי והביאו אותי להישגים שלא ידעתי שאני מסוגלת להם. גיליתי עד כמה מעניין אותי חקר המוזיקה וההיסטוריה שלה, וזוהי דלת שפתחתי ואיני מתכוונת לסגור.
טעמתי ועודי תואמת את חוויית העיבוד, הניצוח וההפקה המוזיקלית, אשר גם הן בשבילי התחלות של דרכים ארוכות. הקיץ הנהדר שעבר עלינו בשילוב הפרויקט האישי לאורך השנה, היו חוויות חד פעמיות ובעלות ערך רב עבורי, זכיתי מאוד. תודה רבה לרות הכהן פינצ'ובר היקרה על ההנחיה, הליווי והחום גם בזמנים קשים. תודה לאדם קלינורון שעזר לי הרבה בתפירת צמיחת הטלאים, היא כתיבת המסע. וכמובן המון תודה לכל צוות התוכנית. יותם לחובסקי. טוב, אז אני עשיתי מחקר היסטורי, ומכיוון שהחלק השני, המעשי בפרויקט שלי עסק בניסיון להנגיש, לחשוב על המסקנות של החלק הראשון, לציבורים רחבים יותר אני אדבר באמת על המחקר היסטורי. אני אציג ממש ממש בקצרה את הטענה שלי, ואני אנסה לתת דוגמה קצרצרה. האמת שאני הבטחתי רומאים ולא יהיה, אבל יהיה אינדיאנים ויהיה גם נזיר אחד. זה משהו טוב. אוקיי, מתוך ההיסטוריה המאוד מאוד ארוכה של הרעיון הזה של זכויות אדם, מה זה אומר לאורך השנים, איזה דברים נכנסו לתוך המושג המודרני שאנחנו מכירים היום, אני בחרתי להתמקד במגמה מסוימת, וזה דבר שאנחנו רואים שוב ושוב בכמה נקודות מפנה. ברגעים היסטוריים שבהם יש חידושים בתפיסה של מה זה אומר זכויות, אילו זכויות יש, מכוח מה הן מוקנות, הרעיונות החדשים שמגיעים, מהפכות שנעשות בתחום הזה, אינן מגיעות דווקא מכיוונים של סוכני שינוי פרוגרסיביים, לפחות כפי שנתפוס אותם היום. מי שמציע את הרעיונות החדשים, מי שמעלה תיאוריות ומושגים שאחר כך השתלבו בתוך המושג המודרני שלנו של זכויות אדם, הם לא אנשים שחורטים על דגלם שוויון וחירות, אלו לא אנשים שמקדמים אוניברסליות או נאורות לצורך העניין, לפחות לכפי שאנחנו נבין אותן כיום. לרוב מדובר, לפחות בכמה מקרים מאוד מעניינים, מדובר בהוגים או מוסדות שמרנים. אלו אנשים שעושים שימוש ברעיונות החדשים שהם מפתחים למטרות ספציפיות, כדי לקדם, להסביר, אולי אפילו אפשר לומר לתרץ, דברים כמו עבדות, אימפריאליזם, דיכוי, כיבוש, ניצול ומה לא. עכשיו המעניין הוא שהדבר הזה קורה במיוחד בתחום אחד, שאני לא כל כך אגיע לזה היום, אבל בתוך האזור הגדול של זכויות אדם התמקדתי בו, הרעיון הזה הוא נקודת המפגש שבין מה שאנחנו קוראים לו זכויות ובין רעיון אחר, הרעיון של קניין פרטי. כלומר ביחס בין, בשאלה נאמר כיצד הדרך שבה אני בעלים של חפץ דומה לדרך שבה אני בעלי זכויות, שלנו יש זכויות. מתברר שברעיון הזה, בנקודת המפגש הזו, קרו הרבה מהחידושים המשמעותיים בתחום שנטמעו לתוך התודעה שלנו של מה זה אומר זכויות אדם. ובאמת דווקא בתת תחום הזה, מתוך המחשבה הכללית על זכויות אדם, היו לא מעט שינויים שרלוונטיים לנושא שלי ולמגמה הזו של הוגים שמרנים שמקדמים רעיונות מהפכניים בתחום. עכשיו אין ספק, אני מודה שזה קצת פחות אקטואלי מהפקקים לצורך העניין של אופק שכולנו חווינו על בשרנו בדרך לפה, אני במיוחד, אבל בכל זאת אני חושב שזה לא נעדר רלוונטיות אקטואלית, יש לא מעט רלוונטיות אקטואלית לנושא, ואני אגיד שתי נקודות. ראשית, המושג הזה, המושג האבסטרקטי, אמנם שאנחנו לא פוגשים אותו ברחוב של זכויות אדם, הוא בכל זאת מאוד מאוד חשוב עבור החיים שלנו. הדרך הזו, התפיסה הזו, דרך המחשבה שאופיינית לרעיון של זכויות אדם מודרניות, היא הדרך שבה אנחנו מבינים את היחסים שלנו עם המדינה, את היחסים שלנו אחד עם השני בתוך החברה, אפילו במידה מסוימת את היחסים שלנו עם עצמנו, עם הגוף שלנו. אז כמובן שאם דבר כל כך חשוב, יש רלוונטיות גדולה לנסות להבין מאיפה הוא הגיע, מה הקונטקסט ההיסטורי שבצוחו הוא צמח, למה הרעיון המודרני הזה שנראה לנו מובן מאליו התפתח דווקא בדרך אחת ולא בדרך אחרת. ויש סיבה נוספת שקשורה ספציפית למגמה שהזכרתי מקודם. הסיבה הזו היא שהמחקר הזה דגמתי יותר נכון כמה מקרים שבהם קרה, הייתה איזושהי רטוריקה מרשימה נאורה יפה של חירות וכן הלאה, אבל מאחורי הרטוריקה הנאורה הזו מסתתר מטרה, מסתתרים יעדים, מסתתרת אידיאולוגיה קצת פחות יפה והרבה פחות מסבירת פנים. מאחורי הרעיונות הגדולים והאוניברסליים האלו מסתתר ניסיון לקדם, או לכל הפחות תיאוריה שתומכת בדברים שאנחנו נתפוס בבירור כבלתי מוסריים. זה ברור שעבדות זה דבר בלתי מוסרי, אבל מתברר שגם את הדבר הבלתי מוסרי הזה אפשר לחסות בכסות של נאורות ואפשר לקדם באמצעים כאלה. הדבר הזה אני חושב רלוונטי במיוחד בעולם המודרני שבו שיח הזכויות, הרעיון של זכויות נמצא כמעט בכל מדינה, נמצא באמנות של האום שלכאורה אמורות להשפיע על כל העולם, אבל בפועל אנחנו יודעים שיש עדיין לא מעט סבל, ומה שכתוב
במגילות חוקה וכן הלאה, הוא לא באמת מה שקורה בפועל. טוב, אני אתן ממש בקצרה דוגמה, מתוך, המחקר שלי עסק בעיקר במאות ה-14 עד ה-17, זו התקופה שבה בעצם מתגבשים היסודות לרעיון המודרני של זכויות אדם, והדוגמה הזו לקוחה באמת מהתקופה הזו, במאות ה-15 וה-16 בספרד, אחת המדינות החזקות באירופה, זו התקופה של גילוי אמריקה, כיבוש האימפריות האינדיאניות הגדולות, האצטקים והאינקה, ובתקופה הזו עומדים ההוגים או המלומדים של ספרד בפני שאלה מאוד לא פשוטה, האם האינדיאנים הם בני אדם? כלומר, ברור שהם נראים אותו דבר, אבל האם היחס הנורמטיבי, המשפטי אליהם, צריך להיות דומה ליחס כלפי אירופאים? האם מותר לבזוז את בתיהם, להרוס את עריהם, לטבוח בהם כמו שנעשה בפועל? והתשובה של הספרדים בהתחלה, לפחות בעשורים הראשונים, היא פשוט לא. לא מגיע להם אותו יחס. נכון שהם נראים דומה, אבל הם שונים מאיתנו באופן מאוד מהותי, בראש ובראשונה הם כופרים. הדבר הזה הוא הצדקה מאוד משמעותית מבחינת הספרדים, כדי לעשות את כל המעשים האלו שאנחנו תופסים כבלתי מוסרים, להקים את האימפריה הספרדית על חורבות התרבות האינדיאנית, אבל ההצדקה הדתית מחזיקה למשך זמן מועט. בפועל מה שקורה, מוחלפת ההצדקה הזו, והיא נעשית דווקא על ידי קבוצה של הוגי דעות שרובם אנשי דת, זה הנזיר מהמערכה הראשונה, פרנציסקו ויטוריה, והטענה שלו דוחה את ההצדקה הדתית, כל האנשים הם בני אדם, יש להם אותה מידה של זכויות, גם אם הם כופרים וגם אם לא, לטובת הצדקה, אבל הוא לא משאיר את האימפריה הספרדית בלי פתרון, הוא לא מציע לפרק את כל מה שהוקם באמריקה. במקום ההצדקה הדתית הזו הוא מציע הצדקה אחרת. נכון, האינדיאנים הם בני אדם באותה מידה שהאירופאים הם בני אדם, לכן יש להם זכויות. לדוגמה, יש להם את הזכות להחזיק בקניין פרטי, אתה לא יכול לבוא ולקחת לאינדיאני את האדמה, אתה לא יכול לבוא ולקחת את החפצים שלו, אבל לצד הזכויות האלו יש להם גם חובות. בין היתר מונה ויטוריה חובה זכות אחת שנגזרת מתוך זכות הקניין, זה הזכות למה שהוא קורא מסחר חופשי, כלומר להגיע לכל מקום שאתה רוצה, זו זכות מאוד רחבה, ופשוט לסחור עם המקומים. ולצד הזכויות האלה, וכאן מגיע הקאץ', יש גם חובות. בין היתר החובה לכבד מסחר חופשי. מכיוון שקיימת חובה כזו, ומכיוון שהאינדיאנים לא בדיוק מאפשרים לספרדים להגיע לשטחים שלהם, לארצות שהוקמו, וזה כמובן לא נעשה בדרכי שלום, ולסחור שם, המסקנה היא שהופרה זכות מאוד בסיסית של הספרדים, ומכיוון שהופרה זכות כזו, יש להם זכות גם לקחת אותה בחזרה בכוח. הדבר הזה מהווה הצדקה למלחמה. מאוחר יותר יתווספו רעיונות חדשים מתוך ההוגים באותה אסכולה, שגם יצדיקו שיבוד וכן הלאה, ואני חושב שזו דוגמה נהדרת לדרך שבה הרעיון אוניברסלי יפה ומרשים מאוד, משמש כדי להצדיק משהו שאנחנו נתפוס בבירור כלא מוסרי. תודה רבה לכם. הבאה יותם, ואחרונה חביבה מאוד מבין העמיתים, זאת ירדן. ירדן בחתומה. אז התמונה שתסתכלו בה בינתיים בזמן שאני אדבר, זו תמונה, זה תור, זה צולם בשנת 67, תור של פלסטינים בדרך לקבלת תעודות זהות ישראליות. אני רק אגיד לגבי הכותרת, שכשאני מציגה את זה ואני לא רוצה שיחשבו שאני משעממת, אז הכינוי האלטרנטיבי שאני משתמשת בו זה איך נעלמו 100,000 איש ממזרח ירושלים, התעלומה שאיש לא מעוניין לפתור. ובכל זאת העבודה הזאת לא עוסקת בתעלומת רצח או בפלילים, היא עוסקת בסטטיסטיקה, שזה תחום שנחשב בצדק לאחד המשעממים ביותר באקדמיה. אבל על רגל אחת, השאלות המרכזיות שעסקתי בהן היו קודם כל עד כמה נתונים רשמיים על גודל אוכלוסייה הם מדויקים באופן כללי. שנית, האם אנחנו באמת יודעים מהו המאזן הדמוגרפי בין יהודים וערבים בירושלים? ולבסוף, מה זה משנה בכלל? אז אני אתן דוגמה קטנה, אבל מייצגת לדרך הבלתי סטרילית, שבה נתונים רשמיים נאספים והופכים לקנונים בישראל ובמדינות מפותחות בכלל. ב-1995 אירוע נתונים שנאספו במפקד האוכלוסין בירושלים כי מספר יהודים נמוך ב-70,000 איש מהמספר שחזתה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, הלמ"ס, בעומדנים שלה. בעקבות זאת, הלמ"ס תיקן את קטגוריית ההשתייכות הדתית, כך שנוספו, עברו 20,000 איש לקטגוריית יהודים, זה לא הספיק, אז הלמ"ס נאלץ להגדיל באופן מלאכותי את כמות האוכלוסייה היהודית ב-43,000 איש נוספים, כדי שהנתונים הרשמיים שפורסמו לבסוף יהיו קרובים מספיק לאומדן המוקדם. זו אנקדוטה, אבל היא לא יוצאת מן הכלל, היא הכלל. הלמ"ס בעצמו מציין זאת במבוא לפרק ג' אוכלוסייה, אם מעניין אתכם, מבוא שאף אחד לא קורא כל שנתון.
וככה נוצר ידע סטטיסטי על אוכלוסייה. זו פשרה בין תחזית דמוגרפית ובין איסוף נתונים במפקד האוכלוסין עצמו, ואף אחד מהשניים האלה הוא לא מדויק לגמרי. אז מה שמנופפים בו לרוב בוויכוחים ומכונה הנתונים האובייקטיביים, הופך לכזה אחרי שהוא מתפרסם בבמות בעלות מוניטין, כמו מוסדות ממשלתיים, ולאחר שקובע מדיניות ועיתונים עושים בו שימוש חוזר ונשנה. טוב, אז הידע הדמוגרפי הוא לעולם לא מדויק לחלוטין, אז מה? בדרך כלל זו לא בעיה גדולה כשמדובר בסטייה של כמה אנשים לכאן או לכאן, והמקרה של ירושלים, אני רוצה לטעון, מוכיח שזה כן משנה. כמה פלסטינים חיים בירושלים? זאת שאלה דמוגרפית בעלת חשיבות עצומה עבור הממסד הישראלי, התקשורת והשיח הפופולרי, שבשלושתם עולה באופן תדיר, גם ישיר וגם עקיף, העיסוק במאזן הדמוגרפי. היינו מצפים שהסטטיסטיקה שנוגעת בשאלה הזו תאסף באופן תדיר, מפוקח ומדויק במיוחד. אבל המקרה של מזרח ירושלים הוא מקרה שאני חושבת שהוא מטריד באופן מרתק ומרתק באופן מטריד, שבו המספרים הרשמיים, אלה שמונחים בבסיס הקיום של מדינות מודרניות, הם שגויים ביודעין. המספר העדכני ביותר שמציג על המס הוא 332,600 פלסטינים שמתגוררים בירושלים. לפי הלמ"ס הפלסטיני לעומת זאת, יש 435,000 פלסטינים בירושלים, פער של 100,000 איש. היינו מצפים שהלמ"ס הישראלי יגן על הנתון שלו מול הנתון היריב ויסביר מדוע הוא מדויק יותר, אבל למרבה ההפתעה הוא לא עושה את זה. במקום זאת, הלמ"ס הישראלי מודה שהוא לא יודע כמה פלסטינים יש בירושלים. יש הגירה שלילית וחיובית לא מדווחת של פלסטינים אל ירושלים ומירושלים, ולכן הלמ"ס הרים ידיים. יש עוד כמה דוגמאות קונקרטיות של שטחי מחלוקת בספירת האוכלוסין בירושלים, למשל בשכונות שהן מעבר לגדר אבל עדיין בתוך שטח העיר, וגם בהן אף אחד לא יודע בדיוק מה מספר התושבים ואני לא אתעכב עליהם כרגע. השורה התחתונה היא שהלמ"ס הפסיק לנסות לפרסם נתון מדויק על מספר התושבים הפלסטינים במזרח העיר, והוא ממשיך לפרסם מדי שנה בשנתונים הסטטיסטיים הרשמיים נתונים ברמת דיוק שאני אקרא לה נמוכה מאוד, בהשוואה לנתונים על תושבי מערב העיר. יש כמה הערכות לא רשמיות, שונות מאוד, של מספר התושבים הפלסטינים בירושלים כיום, וכולן טוענות שהוא גבוה בעשרות אלפים מהמספר הרשמי. אז למה זה משנה? אני אתן דוגמה אחת, כמובן שיש לזה הרבה תוצאות, אבל זו אחת שנוגעת לליבי במיוחד בגלל דברים שאני מתעסקת בהם לאחרונה. שירותים עירוניים ניתנים לפי נתונים דמוגרפיים. אני מזמינה אתכם לחשוב למשל איך מתקבלות החלטות של חלוקת שירותים עירוניים כשעצם הקיום של קרוב ל-100,000 תושבים בעיר שלך מוטל בספק. התשובה של זה היא שהן מתקבלות בצורה ממש גרועה, באופן לא מפתיע. זה אומר במקרה של ירושלים שימור של משבר חמור בשירותים לתושב, זה מאפשר לרשויות להמשיך בתת תקצוב של משאבים לאוכלוסייה מסוימת מבלי שהאוכלוסייה הזאת תוכל להשתמש בנתונים רשמיים מספרים כדי להצביע באופן חותך ומוסמך על האפליה. אז כשעשרות אלפי תושבים אינם נספרים, הם גם לא יכולים לקבל את השירותים הבסיסיים שהם זכאים להם, כמו שכניהם בצד המערבי, המנותר, ממוספר, מפוקח היטב, ויהודי ברובו של העיר. תודה. תודה רבה ירדן. עוד כמה מילות סיכום קצרות מאדם, ואז אנחנו עוברים לחלוקת התעודות. תחזיקו מעמד. קצר, אני מבטיח. קלייב סטייפלס לואיס, שמוכר בעיקר כמחברם של ספרי נרניה הנהדרים, כתב באחד מספריו האחרים, הוא חיבר בעיקר תיאולוגיה נוצרית ומדע בדיוני, כשהוא לא כתב פנטזיה לנוער, כתב משהו יפה הנוגע לרגע החשיפה לתחום שלא הכרת קודם. כל אחד, בהיכרותו עם אמנות חדשה, חווה מתישהו רגע שבו מה שהיה קודם לכן חסר משמעות, מסית פתאום, במובן מסוים, פינה אחת של הווילון המחביא את המסתורין שבו, וחושף בפרץ של עונג, שהבנה מאוחרת ומלאה יותר כמעט ולעולם לא תוכל להשיג, טפח מהאפשרויות האינסופיות הגלומות בתוכו. במסעות דעת ניסינו, כל חברי צוות התוכנית, לחשוף בפני העמיתים את המסתורין, ולסייע להם לחוות את העונג, שבגילוי תחומים חדשים, או לכל הפחות להצביע לכיוון הווילון ולעודד אותם להסיט אותו.
עשינו זאת כי אנחנו מאמינים בחשיבות של רעיונות עומק, וכי אנחנו חוששים שהידע של מדעי הרוח והחברה מכוסה עבור רבים בימינו בבילונות מאובקים ונשכחים. אבל יותר מהכל, עשינו זאת כי אנחנו מאמינים שנשים וגברים צעירים וצעירות צריכים לרצות ולדעת איך להסיט וילונות, ושסקרנות, חשיבה לעומק וביקורתיות מובילות לא להסתתרות במגדל השן או הסתגרות בו, אלא לעשייה מלאה, מדויקת ומוסרית יותר בתוך העולם. אבל העונג האמיתי בתוכנית עבורי היה עד כמה העמיתים עצמם אפשרו לנו את החדווה שבהסתת וילונות, ועד כמה הם לימדו אותנו צורות חשיבה ותחומי ידע חדשים. מהילה למדנו איך לשיר ביחד, גם אתם. מתומר איך לנוע. חן הראתה לנו את חשיבות המגדר, ואלמה את זו של הרכילות בזמן הפסקות סיגריה. אלעד נתן לנו את העצמה שבשקט, יסמין את היופי שבמשפחה, יותם את היכולת לחלוקת קשב, לא כמו שלו אבל בכל זאת, ירדן את ראיית כל הצדדים, יוסף את ההליכה בין עולמות, אופק את הדחף לעשייה, אליעזר העביר לכולנו שיעורים בחשיבות העמקה, לינה בכוח שבשמחה, שחר עזר לנו, להפתעתו אני חושב, להבין את כוחה של הדת, הדס לימדה אותנו מבט אנליטי, וצחי הכריח אותנו לפענח טקסט שנאמר ממש ממש מהר. אז עמיתות יקרות ועמיתים יקרים, זאת תהיה טעות לומר שאני מקווה שהצלחנו להציד בכם איזשהו ניצוץ. הניצוץ כבר היה שם, ולכן התקווה שלי היא שליבינו אותו, ולו במעט, על ידי הסתה של כמה וילונות, וחשיפת הפליאה, העונג, וכן גם התועלת שבהתבוננות על העולם דרך תחומי ידע חדשים. תודה רבה. הדס, ואז אנחנו מחלקים תעודות. טוב, אז כמה מילות תודה אני אומרת בשם כל העמיתים. כשנכנסנו למכון ון ליר הרגשנו שאנחנו נכנסים למעין ניסוי חברתי, מיקרוקוסמוס של החברה הישראלית. כל אחד ייצג חלק בחברה וחיכו לראות מה יצא, ויצא חוויה מדהימה ויחידה מסוגה של שיח מעמיק ולמידה אקדמית וסוחפת, שילוב נדיר מאוד בימינו. זכינו בגדול, זכינו בחברים מדהימים ובהיכרות נגישה וצבעונית עם מיטב הוגי הדעות. יצאנו למסע שלא ידענו לאן יוביל. נפתחו בפנינו דלתות של סקרנות, מורכבות, הפריה הדדית והמון רצון להקשיב, להבין ולהזדהות, ומתוך זה לצאת לשינוי אמיתי. אנחנו רוצים להודות לצוות המדהים שליווה אותנו במסע הזה. לשי, לאדם, ליוחי, לימי, שירה, אמיר, לואי וגלעד. לא יכולתם להיות יותר מדויקים עבורנו. תודה על כל המאמצים, הקשב, המקצועיות והאהבה הגדולה. אתם נפלאים. נא את לואי, אמיר וגלעד ושי, בואו נחלק תעודות. טוב, אז אנחנו נקרא לכם ותישארו פה, כי בסוף נעשה תמונה, כל העמיתים, מי שמקבל תעודה. יחד עם התעודות אתם תקבלו גם את הספר, הקובץ המסור. רק נדגים לקהל, בקובץ. השורדים מבין מחזור ב', גם אתם תקבלו כזה. אוקיי, אז זה אופק, אפרים. עכשיו אתה לא בא? כן, אילה גונן. כן, חן גזר. אלמה. שמעתי את זה פה. טוב, תיתן להם שם.
אלעד גאטון. איפה אני נשאר פה? הדס. יוסף. אני אגביר קצת את הקצב, אז אתם יכולים לאכול כמה ביחד. שחר. יותם. יסמין. יסמין. אליעזר. לינה. לינה. צחי. תומר. אנחנו רוצים לראות אותם? בואו תעלו רגע עם הפרחים לתמונה. אנחנו ננצל את ההזדמנות להגיד שוב תודה גם לכם ששרדתם וגם למשפחות הנפלאות, גידלתם באמת, זה כבר לא נוער, זה אנשים צעירים ונשים צעירות למופת, אז ברכות לכם. אני גם יכולה להוסיף עוד משהו. טוב, אני גם רוצה להגיד תודה לכל הצוות ולמחזור החדש. יש לכם פשוט מסע מדהים, יש לכם אחלה צוות, אנשים שבאמת דואגים לכם, יהיו אתכם עד סוף הדרך ואפילו אחרי, אז תנצלו את זה ותקבלו ים של חומר, אבל אל תתעצלו לקרוא, תעשו את זה ובהצלחה לכם.